שני אירועים פיזיים, שני אירועים דיגיטליים, כמובן הכל מוקלט, יהיה זמין עם כל החומרים, עם כל מה שיוצג. חוץ מהאירוע הזה, יש לנו סדרה ברבעון הזאת של סריה של אירועים, שכולה מבוססת על עולמות הפיתוח, גם שזה נוגע לדברים אחרים, זה עדיין עם איזשהו קשר לעולם הזה של הפיתוח, בין אם זה Azure Security שיגיע אלינו עם מספר סשנים, אחרי זה אלינו קוברנטיס, גם סריה של סשנים שאנחנו נעביר אותם, וגם כמובן DevOps מהשטח, גם איזשהו מסלול רק שידבר רק על DevOps, על כל התהליך, על חבר'ה שעברו מעולם של IT לדבר, וכן הלאה. וכמובן אנחנו נכנח את זה עם איזשהו אפליקיישן סקיורטי, הדבר הכי חביב ואהוב עליי בשנה האחרונה, אנחנו נדבר על אפליקיישן סקיורטי, איך עדיין אנחנו עושים אבטחה בעולם של פיתוח, לא אוהבים אותנו כאנשי אבטחה בעולם הזה של הפיתוח, אבל זה מה יש. אז רגע לפני שנתחיל עם מייל, עדי, רוצה רגע לבוא ולהגיד משהו? כן. וואי, זה מוזר לראות את כולם בלי מסכות. פעם ראשונה שיש לנו אירוע ראשון בלי מסכות, אז אני מרגישה, חסר לי איזה משהו על הפנים. אז אני מוריה, אני מנהלת את הריאקטור, את המתחם הזה שאתם כאן נמצאים בו. הסלייד הראשון מראה קצת תמונות, אבל אתם כאילו כאן פיזית, אז אתם רואים באמת את החלל. אז הריאקטור, למי שלא מכיר, מי שלא היה פה, למרות שאני מזהה כאן די הרבה פרצופים, זה מתחם שהוא מתחם טכנולוגי עבור קהילות, שכמעט קצת הקימה ב-12 מקומות בעולם. אז יש אולי 12 ריאקטורים באמריקה, באסיה, באירופה, אולי בקרוב אפילו, המטרה של הריאקטור היא באמת להיות הקשר בין מייקרוסופט לבין הקהילות של המפתחים. מייקרוסופט ממש לוקחת ומקדישה הרבה חשיבות לקשר עם המפתחים, ולכן היא הקימה את ההאב הזה, שהוא האב חינמי לגמרי, זה אומר שכל האירועים שמתקיימים בו הם תמיד ללא עלות, החל מהמבורגרים ועד ההרצאות שאתם שומעים, אנחנו דואגים לכל התכנים ולכל האירוח. אנחנו מערכים גם קהילות צד שלישי, זה אומר שגם המיטאפים יכולים להתארח כאן ולארח את האירועים שלהם, ואנחנו בעיקר מובילים אירועים עם דגש על תכנים טכנולוגיים שאנחנו רוצים בתוך מייקרוסופט לקדם. אלו הנושאים שאנחנו יותר מתמקדים בהם בתוך הריאקטור, שרוב האירועים שלנו ככה הם דגש יותר, כמובן שכל ריאקטור יש בו יותר את ההתמקדות, כאן בישראל יש הרבה דגש על סייבר, אבל אנחנו עושים אירועים באמת מגוון נושאים, וזה לא רק נושאים טכנולוגיים, זה יכול להיות גם אירועי נטוורקינג, אירועים של לעזור לאנשים למצוא עבודה, לכניסה לאי-טק וכדומה, אז זה באמת ככה משתנה ומושפע הרבה מהצורך של האקוסיסטם. אנחנו נמצאים בכמה פלטפורמות, אז יש לנו כמובן את העמוד, את הקבוצה שלנו בפייסבוק, העמוד פייסבוק, במיטאפ.קום, ששם אנחנו מפרסמים את כל האירועים שקורים בריאקטור, ויש לנו ספרייה מאוד עשירה ביוטיוב, שכל האירועים, כולל האירוע של היום, שהוא מוקלט, דרך אגב, נמצאים שם, יש ספריות שהן בעברית, אפשר לראות, יש שם עשרות וידאו לצפייה על באמת הכשרות מההתחלה ועד הסוף, אירועים שאנחנו מעבירים, לא רק מהריאקטור מישראל, אלא מהריאקטורים בכל העולם. וזה ככה לינק לסרוק לניוזלטר שלנו, שזה ככה פתיח גם לעבור לעדי, שתציג את עצמה ותספר גם קצת על העבודה שלה עם המפתחים, ומה תוכלו למצוא בניוזלטר. אז היי, נעים להכיר, אני ממש ככה דקה, עדי, אני מנהלת קשרי מפתחים בישראל ובטורקיה. אז אלי הרחיב על התוכנית החדשה שאנחנו הולכים להריץ בכמה חודשים הקרובים. המטרה של התוכנית היא באמת לתת לכם כלים פרקטיים, בין אם זה מפגשים יותר high-level כשמפגשים פנים מול פנים, והרצאות יותר טכניות והנדזון כשאתם תהיו בהרצאות האונליין, המבנה הוא היברידי, אנחנו משתדלים שבה
תחילת ההרצאה, בסוף אנחנו ניפגש פנים על פנים כדי שנוכל לעשות נטוורקינג, להכיר אחד את השני. אז זה חלק מההרצאות האלה, הסדרה של החמש טרקים. זה מה שאתם תוכלו למצוא פה בכמה חודשים, זה שבריאקטור, אם תיכנסו למיטאפ, יש לא מעט תכנים מסדנאות אינזון, קהילות חיצוניות שאנחנו משתפים איתם פעולה. הניוזלטר הזה, זה גם במה עבורכם להיחשף לתכנים, לאירועים שאנחנו עושים, וגם במה עבורכם, אם יש פה מישהו שכותב או כותבת בלוג פוסטים טכנולוגיים, נשמח מאוד לשתף את התוכן שאתם עושים ולחשוף את זה במדינות נוספות. אנחנו נהיה פה בהפסקה בין שתי הרצאות, אתם מוזמנים, אני יותר מנשמח לשמוע ולקבל פידבקים, מה חסר לכם, מה הייתם רוצים, איזה תכנים טכנולוגיים, איך אפשר לעזור ולקדם את קהילת המפתחים בארץ. ולפני שנגיע לתוכן, שלשמו התכנסנו, אנחנו רוצים להציג את עמית ממייקרוסופט פור סטארט-אפים. עמית, אני מחשב או שיש מצגת? אתה שלחת את זה? שלחתי. זה כן, רגע. בוואטסאפ? יכול להיות שלא יהיה לו הרשאות, כי הוא לא מתוך הארגון. לא יהיה לו הרשאות. אבל זה בעיה עכשיו. רוצה לעשות את זה בסשן הבא, בהפסקה? כן. בהפסקה. אז אנחנו נכיר את עמית עוד מעט, רוצה רק להציג את עצמך? עכשיו אנשים יהיו במתח. כן, טוב, אני אשאיר אתכם במתח, אני אגזור לכם 3 דקות, יש כאן פה 2 מרצים מדהימים, אני פחות חשוב. וכייני, תגלו על זה. אחלה, אז אני מזמינה את מייל. טוב, אני אגזור. כן, אתה מוזמן לחזור, ותיהנו מהקונטנט, אני חייבת להגיד שכל המרצים שלוקחים חלק בסדרת ההרצאות, זה מרצים שהם ממנהלי קהילות הטכנולוגיות הכי גדולות שיש לנו בארץ, ל-MVPs, Microsoft Valuable Professionals, אנחנו מביאים גם מגיטאב הארצית, העולמית מרצים, וכנ"ל בכל סדרת הטרקים, אז באמת תודה לכל המרצים שלוקחים ומתקשים מהזמן שלהם כדי לתרום לקהילה. תיהנו. שלחתי לך את זה בתום קובץ שיש בגיטאב, בגלל שאנחנו לא סגורים 100% על מה כל אחד מכם עושה, אז יהיה פה שלב שאני שנייה אנסה להבין מה מדבר אליכם, כי לא כולם פה עכשיו על טראפורם, ולא כולם פה על קוברנטיס, ולא כולם פה, כאילו לא כולם פה בדיוק רוצים את אותו כיוון, אז אני אעשה את זה שנייה רק להבין, לא עם שמות, אנחנו לא מבזבז על זה זמן, בהמשך הרצאה אני אעשה רק להבין ככה מי מולי, ואז לפי זה אני אתאים את התוכן בהתאם. אז במילה וכנית ב-AI, זה אופן אינג'יניר בבינה AI, שאני כבר אדבר על החברה המגניבה הזאת. ואם אתם רוצים, אני כותב כל מיני בלוג פוסטים ודברים בכל התחום הזה של הדאב-אופס, באתר שלי מאיר ג'י, COIL, כל הפרויקטים שלי בגיטאפ בדבר הזה, והמצגת גם אני אשלח קישור כאילו, שתוכלו לראות את כל הדברים האלה, כך שלא צריך כל פעם לצלם ולכתוב ועניינים. בדרך כלל בלינקדאין, בהודעות, אני עונה, אז גם יש לכם שאלות טכניות, אם זה עכשיו איזה סתם, יש מצב אתה רק מסתכל על ארכיטקטורה, נותן לי טיפס וכאלה, בכיף, באהבה. בינה AI, גם במילה, כל מה שעושים זה לוקחים את הפלאפון, כן, מתקים את האפליקציה, לוקחים את הפלאפון, מסתכלים, והוא נותן לך מדדים רפואיים, כמו לחץ דם, דופק וכל הדברים האלה, וכל זה רק עם המצלמה. זה כי הוא בא לשפר ולהחליף את כל העולם הזה של לקחת לחץ דם עם המכשירים המסורבלים, וכאלה. זה מה שהחברה עושה ככה בגדול, אבל אני לא רוצה לצלול לזה עכשיו. אז בואו נתחיל שנייה דווקא במי אתם, שאני אבין איך אני אתאים את ההרצאה מבחינת השפה. אני אומר שפה, אני אסביר. נגיד, אם הרבה פה ידעו פייתון, אז קל לי לדבר נגיד על requirements.txt. אבל
אבל אם הרבה פה ידעו טייפסקריפט, אז אני אדבר בפקט ג'ייסון ויארן לוק. כאילו סתם שיהיה לי מכנה משותף להבין עם מי אני מדבר. אז מבחינת מפתחי פרונט-אנד רק, אם תוכלו להרים ידיים, להבין מי פה, שאני אומר פרונט-אנד, אני מתכוון כאילו טייפסקריפט, ג'אווה-סקריפט, וויפק, כל האלה. אוקיי, ריאקט, ויו, מגניב. סבבה, Backend Developers, בקטע של יותר, גם טייפסקריפט האמת, למי שזה, טייפסקריפט נו, זה פייתון, משהו, הבנתי. אוקיי, אז מעניין לראות מה השאר. Software Developers, בקטע של כל ה-C++, Go, Android, iOS, Mac וכל הדברים האלה. מעניין, אני חושב שנצטרך לסווג את הדברים טוב. QA, יש פה? אפס QA, מדהים. דב-אופס זה אנשי IT. ממש, הבנתי, פאוור ופיפר, סבבה, וכל אחד אחר שפשוט בא לפה ללמוד וליהנות, סבבה. אני מבין שאין לי פה יותר מדי שפה משותפת, אז זה יהיה מאוד מעניין, כי אתם די שונים בתכנים שלכם, אז סבבה. טוב, אז רק לוודא שאנחנו על אותו קומיט, ברמה של אני באמת לא יודע כמה אתם יודעים גיט בכלל. בואו שנייה, אני נתק רגע מגיט-האב, כי גיט-האב זה רק שירות שמספק לגיט. אז רק לוודא שאנחנו באמת כולם סגורים על הגיט כמו שצריך להבין את הפקודות, שאחרי זה לא נסתכל בגיט-האב ונהיה בשוק למה דברים קורים. זה ממש כאילו רק פקודות. אני עכשיו רוצה לבוא ולשכפל פרויקט אופן סורס עליי למחשב. גיט קלון, עליי למחשב, ואז אני נכנס לתיקייה. ואז אני נכנס לתיקייה שאותה הורדתי, נגיד האפליקציה, קוראים לה דוקר קץ. לא באמת משנה האפליקציה, אכפת לנו שנייה רק מהמעטפות. רק להבין את הקונספט בגדול. אחרי זה, מי שיכול לדרוק לי סתם מה הפקודה הזאת עושה, אם אתם מכירים, זה בטרמינל, כן? רק סתם זרקו לי, git remote minus v, יודעים מישהו? סיגע את שמות ההגדרות של הרימוט. מביא לך את השרת. סיגע את שמות ההגדרות של הרימוט. במקרה הזה הרימוט שלי יהיה HTTPS. מאיפה הגיע הרימוט הזה? שנהיה מופסים, כי אני רואה פרצופים, כאילו אני לא סגור שאני... GitHub.com. שאני מופס, ככה בוא נלך פה. בואו נעשה ככה. הלכתי, במקרה בחרתי ב-HTTPS, יכולתי לבחור גם ב-SSH, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. כשאני לוקח מ-Open Source, אני מרגיש חופשי לקחת עם HTTPS, לקחתי את הכתובת הזאת, רשמתי git clone הכתובת הזאת, והוא מגיע למחשב, נכנסתי פנימה, מגניב. אני אעשה git remote v, אני אראה את הסורסים שבעצם את הרימוט ש... הרגע הדבקתי, אחלה. Git checkout עם מינוס בי פיצ'ר ברנץ', מה עושה לי? אחלה. הוספתי פיצ'ר, יופי. הוספתי את הקבצים של אותו פיצ'ר, הוספתי פיצ'ר, זה אומר ממש כתבתי קוד. נכון, כתבתי מלא קוד עכשיו, הוספתי קבצים, שיניתי, מחקתי, ואז git add נקודה, זה כאילו תוסיף את כל השינויים מהתיקייה הנוכחית, נקודה זה תיקייה הנוכחית. כשאני אומר תוסיף, זה לשלב שקוראים לו staging. נכון, יש את השלב לפני שעושים commit, אתה עושה stage לכל הקבצים, עושה את האסופה של הקבצים שאליהם אתה רוצה לעשות קומיט וממשיך, אחלה. ואז אני git commit fix broken message, אני כאילו אומר האסופה של הקבצים זה מה שהם מתקנים. ריבייס, מישהו פה אי פעם עשה ריבייס? מסקרן אותי לדעת כאילו, כן, אבל לא הרבה, מסתבר. ניסוי. כניסוי. פעולה מפחידה קצת ריבייס, נכון? שומע ריבייס וצ'רי פיק, אני כאילו בחלחלות כאלה. הסיבה שאני עושה ריבייס, גם אתם תשימו לב לדברים האלה, אתן פה כל מיני טיפים לעבודה כללית גם עם גיט. אני מעולם לא אעשה ריבייס על מאסטר, או דבלופמנט, או פרודקשן, או ברנץ' שהוא פאבליק. ברנץ' שהוא פאבליק זה ברנץ' שאני לא עובד עליו עכשיו על המחשב שלי. זו הגדרה שלי לברנץ' שהוא פאבליק. אני אעשה ריבייס אך ורק לברנץ' שהוא פרייבט, זאת אומרת על המחשב שלי, וגם לפני שסינכרנתי אליי את מאסטר. שוב, שפה משותפת. תחשבו ככה, אני באתי, הוספתי פה קומיט. ואז החלטתי ש... רגע, זה לא מספיק, תיקנתי את הברוקן לינק, אבל לא את הברוקן לינק למייקרוסופט, אלא רק לגיט-האב. מוסיף עוד קומיט, מוסיף עוד קומיט, מוסיף עוד קומיט, יצא לי מצב שיש לי 10 קומיטים. בסדר, 10 קומיטים ככה אחד אחרי השני עומדים. ולמה יש לי פה 10? אם בסוף כולם עושים אותו דבר ואין סיבה באמת לשמר את כל 10 קומיטים, אז אולי לפני שאני עושה מרג' למאסטר ורוצה לדחוף את זה חזרה לחברים שלי, אני יכול לעשות משהו שנקרא ריבייס, ואז אני אעשה סקווש, למי שלא שמע את המושג הזה, אני מביא פה ככה מונחים שאולי ככה תשמעו ותחקרו עליהם, אני יכול לעשות סקווש לקומיטים, ואז במקום 10 קומיטים, יצא מצב שאני יכול לדחוף למאסטר 3 קומיטים, במקום 10. למה זה טוב? במקום לזהם את הגיט עם
4,200 קומיטים, ואז החבר'ה שלי לא מבינים איזה קומיט אתה שמה, אם אני מאחל אותם, לפעמים זה עושה סדר. זה לאו דווקא אומר שזה נכון וטוב, בסדר? למי שתוהה מה הפקודה הזאת בדיוק אומרת, זה גיט ריבייס בצורה אינטראקטיבית, בסדר? מינוס I זה אינטראקטיב, זה אומר שאני עורך את זה ככה עם וים או משהו כדי לעשות את הריבייס, והד, טילדה 5, זה אומר תראה לי את החמישה קומיטים אחורה. עכשיו אם הייתי רוצה להיות יותר חכם, הייתי עושה נגיד במקום הד 5, יש למישהו רעיון במה הייתי יכול להחליף את זה, אולי זה יותר חכם, אם אני על פיצ'ר ברנץ' ויצאתי ממאסטר, אז אולי אני יכול לרשום פה נגיד מאסטר, ואז אני עושה ריבייס לכל הקומיטים שהם ההפרש בין הברנץ' שלי לברנץ' של מאסטר, זה מה שזה יעשה, אם אני עכשיו משנה פה את זה למאסטר, הדבר הזה, פתאום אני אראה את כל ההפרש קומיטים ואחלה. נמשיך כי זה לא הכי קריטי פה. אחרי שעשיתי את זה, אבל לא סתם פוש, הייתי חייב לעשות סט-אפ סטרים. למה אני צריך לעשות סט-אפ סטרים? משכתי מאסטר אליי, יצאתי לברנץ', לא מספיק לעשות גיט פוש, למה לא? לאן אתה דוחף? לאן אתה דוחף? אתה חייב שהברנץ' יהיה קיים ברימוט, נכון? גיט-האב זה הרימוט. אז או שהלכתי מבעוד מועד לגיט-האב ויצרתי כבר את הברנץ' שם והכל תקין, למרות שגם אז אני חושב שאני צריך להגדיר את האוריג'ין ואת הדבר הזה. בדרך כלל מה קורה לי, זה שטיק כזה, אני אוהב לרשום גיט פוש, ואז הוא נותן לי הודעת שגיאה, שומע, הברנץ' לא קיים. בוא תעתיק את הפקודה הזאת, ואז ייצור לך אותו ברימוט. אני אצלן, אני לא באמת רושם את הדבר הזה מלא. אני רושם גיט פוש, נותן לי שגיאה, אני מעתיק את התיקון שלו, ואז אני יוצר ברנץ' חדש. מדהים. גיט פול אוריג'ין מאסטר, אחרי שדחפתי ככה את הברנץ' שלי, נכון? זה גיט פול שדוחף את הברנץ' שלי. גיט פול אוריג'ין מאסטר, מה עושה לי? מה זה עושה גיט פול אוריג'ין מאסטר? עדכן את המאסטר? עדכן את הברנד שלך על... עדכן את הברנד שלי לוקלית ממאסטר, ואיך אנחנו יכולים לעשות סינכרון, נכון? אחרי הנקודה הזאת, אבוי לעשות ריבייס. למה? כי סינכרנתי אליי את מאסטר, פתאום אני עושה ריבייס, ואז אני רוצה למזג חזרה, אולי שימיתי משהו של מישהו אחר ואלוהים ישמור. אתה מביא לכם ככה שוב, טיפים של התנהלות בגיט, אחלה. גיט פול אוריג'ין מאסטר שפול בעצם לגיט פאץ' וגיט מרג'. זה כאילו קיצור של שתי פקודות מאוחדות. אנחנו לא עושים פה קורס גיט, אנחנו רק עושים קצת בשפה משותפת, כן. הריבייס, אתה יכול לקבוע כמה אחורה או שזה... אתה יכול לקבוע כמה אחורה לפי המספר הזה. אתה רוצה עכשיו לראות 5 קומיטים אחורה, אתה רוצה 20? בוא ניקח קיצון, נגיד, אבל לא עשיתי 20, עשיתי נגיד רק 5, מה יקרה אם תכתבי 20? הוא יגיד לך, לא קיים. אז יש כזה משחק לפעמים שאתה עושה טופ 2, 4, 5, אתה כאילו מחליף. כן, אתה כאילו בודק עד כמה, אבל אם את רוצה את כל השינויים מהברנץ' שיצאת ממנו, כאילו שימי אותו קר, אז תרשמי מאסטר, או את הברנץ' שיצאת ממנו. זה כמו אמנד? כמו? אמנד, או שזה... לא מכיר אמנד. לא חגיתי. יש אגב כמו גיט שקאוט, הוסיפו את הפקודה בגרסה 223, משהו כזה, שהיא אקספרימנטל, גיט סוויץ'. מישהו פה משתמש בגיט סוויץ' אולי במקום גיט שקאוט? מדהים. המון כבוד, לא יודע איך עובדים עם זה. אז גיט פול אוריג'ין מאסטר, סינכרנתי עליי עכשיו את מאסטר, בדרך כלל אני עושה את זה כדי לעשות ריזולף קונפליקטס לוקלית, אני בטוח שבגיט-האב אמן ותהיה פה איזושהי הרצאה שמדברת על איך לעשות ריזולף קונפליקטס בענן, לי זה אף פעם לא עובד, אני משתמש בוויז'ואל סטודיו קוד, אולי גם אתם משתמשים, לא יודע, סורסטרי או כל אחד והכלי שלו לריזולף קונפליקטס, כי זה אירוע מלחיץ כזה. סיימתי לעשות ריזולף קונפליקטס, כמשל, במאסטר, דוחף את הברנץ' שלי, ואז מה אני עושה בגיט-האב? התחלתי את הברנץ' שלי, זה פיה, נכון, זהו, נגמר העסק. זה כאילו פחות או יותר תהליך של להוסיף פיצ'ר, ולא דיברתי בכלל על CI/CD, לא דיברתי על טסטים, לא דיברתי על כלום כאילו. רק לוודא שאנחנו קצת מבינים כל הפול, פוש, קומיט וכאלה, ואיבנטים. שלא יהיה פה ספק, מבחינת איבנטים גם, שתכירו גם בגיט-האב, יש כל מיני איבנטים לכל פעולה שהיא ברימוט. לדוגמה, גיט פוש זה איבנט. כן, יש איבנט של פוש. איזו פעולה אני אראה פה ברימוט שיכולה להיות נגיד מעניינת, האמת שאני לא רואה פחוס מהפושים. אבל מרג', אם עכשיו אני עושה מרג', נגיד מברנץ' לברנץ', אז לפעמים בתפיסה אנשים חושבים שאמורים לראות באיבנט, כאילו יש איבנט שקוראים לו מרג'. מרג' זה סוג של פוש. בסדר, אתם לא תראו באמת מרג', אין און מרג', יש און פוש, כי זה סוג של. אז לפעמים השמות מבלבלים, אז סתם שיהיה לכם ככה בידיעה. אז לאור העובדה שאני... ה-PR. איך? איך קראו לזה? דנו, יש מונח אחר, קוויסט. איפה זה? ה-Create API זה כאילו השלב הזה שאם עכשיו באתי, יצרתי קוד, הלכתי בגיט-האב ל-Pull Request,
וכרקמן, אפילו נעשה אחת, לא נראה לי שיהיה לי רשת חדשה, זה אחת נגיד שהיא סגורה. אתה רואה, זה נגיד עכשיו יצרתי PR, זה כרגע סגור, אבל תלמי כרגע אפילו מהסטטוס שלו. ואני יכול לראות פה את הקבצים שהשתנו בפול ריקווסט שדחפתי, הנה אני רואה פה, הוספתי פה, הוספתי דברים, מחקתי, החלפתי, אחלה. מישהו יכול לבוא ולעשות לי ריוויו לקוד, אחרי שמישהו בא עשה ריוויו ואישר, אז אני הולך פה למטה ויש לי את הכפתור מרג', כן, שוב, כרגע זה כבר מוזג, אז הוא שואל אותי אם אני רוצה למחוק את הברנץ' המקורי. אז את כל הסטינג אפשר לשנות אחרי, לא חייבים בפעולה עצמה שאני עושה? כן, ברגע שיצרת PR גם אפשר להמשיך לדחוף שינויים. בדרך כלל, כאילו, יש את התיאוריה ויש את הבפועל מה קורה. אתה עובד, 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 יצרת PR, בא מפתח חבר שלך עשה ריוויו, גילה הסתרה דברים לא טובים, אתה ממשיך לעבוד, ואז יש גם קטע מצחיק, בגלל שה-PR פתוח, ואם הדבופס שלכם דאגו שיהיה, נגיד, on pull request synced, אז אתם גם מפציצים את ה-CI כל הזמן, כי כל פעם שאתם מעדכנים את הברנץ' שלכם, יש PR פתוח, יש כאילו pull request פתוח, אז כל הזמן יש כאילו CI/CD כפול כזה של on push לברנץ' שלכם, ואז זה בונה את האפליקציה, ונגיד on sync של ה-PR, ואז אתם תמיד תראו כאלה כפולים מוזרים כאלה. מה אני ממליץ בנושא הזה? פתחתם PR, יש לכם עליו עכשיו עוד טון העבודה, עשו טובה לעצמכם, תסגרו אותו, תעשו קלוז, תמשיכו לעבוד על הברנץ' שלכם, שיהיה רלוונטי שחברים שלכם יבדקו אותו, תפתחו שוב את ה-PR עם ריאופן, בסדר? זה כאילו ריאופן אי אפשר לעשות נראה לי על מרץ, נראה לי רק על אחד שסגרתם, כן? זה קלוז וריאופן. מגניב. שאלות עד כאן? ככה על האישור קו הזה? אז רגע, נעבור ל... יופי. אז היום, כי באמת הנושא הוא קצת אמורפי ומורכב, כי לא ברור ככה על מה מעניין אתכם, אז יש לי כרגע שתי אפשרויות, ולפי העיניים שאני אסרוק בשנייה וחצי, אני אחליט. אופציה אחת, שאני עובר פה על פרויקט של נוד עם טייפסקריפט, שהוא נכתב כבר בדוקר, אין לו גיטאב אקשן. ואז אני יכול לבוא ולהוסיף לו עכשיו איזשהו גיטאב אקשן, איזשהו תהליך CI/CD, שמתי שאני אשנה את הקוד שלי, בום, זה יבנה אותו וידחוף אותו וישתגע לגמרי. אני חושב שאני אספיק את זה ב-20 דקות, לא נראה לי סיפור. אופציה ב', כי זה גם מה שהיה כתוב בתוכן של הוובינר, נגיד לעבור איתכם על טראפורם ולהבין איך, כי יש פה אנשי IT, אז אני לא סבור אם טראפורם מדבר פה באמת לכולם או לא, טראפורם לנהל אותו עם כמה סביבות, כי בטח טראפורם הפחד הוא שיש לנו את ה-Development, Staging, Production, ואז אתה אומר כאילו, אוקיי, אז מה אני עושה עם טראפורם? זה ברנצ'ים שונים, תיקיות שונות וכאלה. אז ככה נסרוק רגע את העיניים, אני אגיד את המילה טראפורם ונראה רגע מה קורה עם העיניים שלכם. הבנתי, יש פה חיוכים, סבבה. אוקיי, והדוגמה עם הדוקר וגיטאב אקשן, איך היא עובדת רגע? זה נראה פחות מרגש. זה נראה ככה? אוקיי, חצי. הבנתי, יש פה התרגשות יתר. אז טוב, אז אני אעשה פה כבר הצבעה, כי אני מבין שהעיניים לא עוזרות. על טראפורם איך אנחנו? על זה של הטראפורם? ברור שזה יהיה פה מיוט, כן? ועל זה של הדוקר עם הגיטאב אקשן, שכאילו זה יותר בסיסי, הבנתי. שימו לב, זה הסשן הראשון. בהמשך, תהיו בטוחים שיש לי עוד סשן על GitHub Actions. שם, שבוע הבא, שם אני הולך להרוג אתכם, כאילו, אתם תראו שם דברים מזעזעים. אתם מכירים Strategy Metrics, כאילו, אני אוהב לגעת בדברים המגעילים, הדברים האלה של למה זה לא עובד לי, למה זה תלוי בזה וזה וזה לא עובד. אז כאילו, שבוע הבא נעשה דברים הרבה יותר כיפים, אז אולי גם מגניב שנתחיל עם GitHub Actions, זה פשוט יותר, כי זה בסיס טוב לשבוע הבא. בסדר, אז בואו נעשה את זה עכשיו בלייב ככה, נפנה לאפליקציה הזאת. אפליקציה מה זה פשוטה? היא כל כך פשוטה שזה כולה ווב סרבר. מישהו כתב, מה זה משנה מי? במקרה אני, זה לא משנה, אנחנו בתור דב-אופס, אנחנו רק מעטפת. אני רק צריך לדעת מה נכנס ומה יוצא. וגרסאות, נכון? זה כאילו מבחינתי, אני אומר, אני דב-אופס, אני גרסאות, מה נכנס, מה יוצא, מה בין לבין, זה המפתח שיהנה. אוקיי, כל מה שהאפליקציה הזאת עושה, זה מריצה ווב סרבר, ואז מציגה לי חתול בתור תמונה. אני אוהב להשתמש באפליקציה הזאת כדי לבדוק עם סרוויסים שלי עובדים בקוברנטיס. כמו שיש את הפאוז כאילו של GCR, כאילו יש לך כזה קונטיינר שאתה מריץ רק לראות אם זה עובד, אז אני אגיד שנייה דוקר העם. אז איך אתם רואים את עד שאני שואל שאלות כאילו? עכשיו אני אשאל לא מי לא, אלא מי כן. מי פה השתמש בדוקר? אני לא... אני מניקס. אז זה לא יפנית כאילו.
שנייה, אני מחכה שזה יטען, ואז אני אוכל... אני רק רוצה להראות לכם לפני שאני מונה את האפליקציה, רק שתראו אותה רגע, כי הוא... אני הולך להריץ את הדבר הזה על המחשב שלי, ואז ניכנס, נראה את החתול החמודי הזה ש... תמשיך לראות איך בונים את הגיטהאב שלי. אנחנו מחכים לזה, כן? נפסיק, תודה. יד. אז עכשיו נשאר לי לבוא. שמור, יש פה... זה עוד לי מדהים. תשחקו רגע. זה פה כזה. הרבה שטויות יש פה, יאללה, הנה אלעד. עכשיו, אני אמרתי, אם זה לא גאה, אני אמרתי שאני עושה פה, אני עשיתי עכשיו לאללה, אבל זה שקר. אני הולך לשנות פרויקט שהוא שלי. אז בואו נתנה כאילו אנחנו מפתחים וזה הפרויקט שלנו, לא כאילו אנחנו הולכים לתרום לאופן סורס, בסדר? כאילו, כי זה נראה לי יותר רגיוני. באתי עכשיו לפתוח תקייה חדשה, לעשות גיט קלון וכאלה. נראה לי מיותר, אני פשוט אקח את הפרויקט שיש לי על המחשב ולהמשיך ממנו. בסדר, אז רגע, זה אמור להיות פה, פה, ואז אמור להיות פה. אנחנו לא באמת יודעים ממתי יש לי את זה על המחשב, נכון? יש מצב שזה, שעבדתי על זה לפני לא יודע כמה זמן, אז אני אעשה פשוט גיט פול. בקטעים האלה אני לא יודע למה, אני יחסית אנטיקה, אני כאילו עובד עם הטרמינל לגיט פוש ופול, אני יודע שהחבר'ה אצלנו המפתחים הם יותר אוהבים את הקטע הזה של סורס טרי, מסכן אותי גם לדעת פה, מישהו משתמש בסורס טרי? קצת, ממש. אחד אחר. אחד אחר, אוקיי. כאילו אני לא הבנתי את השימוש בזה, סבבה. אז יש פה כבר דברים, אמרנו רק בואו נריץ את האפליקציה כי זה החלק המעניין, ואז נראה איך אנחנו עוטפים אותה עם GitHub Action. אוקיי, זה הריץ אותה, כאילו יש פה קונטיינר שרץ ברקע, ולפי הטענה שלי, אם אני אלך ל-localhost 8080, נכון? שיהיה בלי הדבר הזה, אני אמור לראות פה חתול חמוד. זה האפליקציה, זה מה שהיא עושה. למה זה טוב, למה עשיתי אותה? כי יכול להיות, לפעמים אתם רוצים לבדוק, נגיד אם NGINX עובד או טראפיק. נכון, אתה אפילו רוצה לראות מי זה מה. אז מה עשיתי? שיהיה הכי זה, בוא נעשה נגיד דוקר טופ קץ, כי קראתי לו קץ, כן, עשיתי דוקר רן קץ, אז כאילו אני עוצר אותו רגע, וזה גם יסיר לי אותו, נכון? כי עשיתי מינוס מינוס RM, אז בזמן הצירה הוא גם יוסר, אז מגניב, גם עשינו פה קצת דוקר. לוקח לו שעה משום מה, אבל בסדר, יאללה, עצרתי אותו. עכשיו כשאני אריץ, במקום בייבי, אני כבר מכיר את השמות של המשתנים בעל פה, נשים פה איזה כזה שהוא ירוק. ואז שוב, כיף לי שאני כאילו יודע לפי משתנה סביבה אם האפליקציה התחלפה לי. בסדר, זו הייתה המטרה של האפליקציה. אחלה, אבל אין לה GitHub Action, אז איך אתה מוסיף את זה? אז בוא נעשה את זה עכשיו. איך אני מוסיף GitHub Action לדבר הזה? אני לא יודע אם אני אדחוף את זה לדוקר אפ, כי זה מוסיף credentials, אנחנו כרגע נתמקד בבנייה. בסדר? כאילו, איך אני בונה אותה ובאיזה כלים כדאי לי להשתמש. מגניב. אז קודם כל, אני הולך אליי, הולך ל-git ignore, ומוסיף פה כזה, סליחה, כזה, רק שנביא את הגיט איגנור ביחד, כי זה הפרויקט שלי לא שלכם, אז אולי זה לא ברור מה קורה פה. כל פרויקט שאני מתחיל ומוסיף, אוטומטית שורה ראשונה בגיט איגנור, אני מוסיף לעצמי נקודה כוכבית. בסדר, פחד פחדים שהדוטנף שלי יגיע לקומיטים שלי, נכון? מפחיד. ובכללי, אם אני רוצה לעבוד נגיד עם קובץ זמני, אז נוח לי להתחיל אותו בנקודה, ואז הוא לא יהיה, כן? זה כיף כזה. אז קודם כל מצב פרנואיד, תעיף לי את כל מה שמתחיל בנקודה. סבבה. בגלל שאני עובד עם TypeScript ו-Node וכאלה, אז Node Modules זו התיקייה שאני עובד איתה. אחלה. למה אני צריך להגיד לו את השורה הזאת? למה שהיא כבר מופיעה, סליחה, התכוונתי לא לכתוב את זאת. כאילו לא עושים פרצופים הזויים שאני רושם משהו הזוי. למה אני צריך את השורה הזאת? מה היא עושה? אז זהו, שבמקרה הזה זה תכניס לי. זה הפוך על הפוך, נכון? מה אמרתי לו? תתעלם מכל מה שמתחיל עם נקודה. אני אפילו אעשה את זה, סליחה, אני אעשה את זה אפילו יותר מדויק. כזה, בסדר? אני אעשה את זה אפילו... תתעלם מכל מה שמתחיל עם נקודה. אבל
אל תתעלם מגיטאב. למה? כי כדי להוסיף workflow בגיטאב, אני חייב להוסיף תיקייה. בסדר? ככה לפי הזמנים אני אראה, פצצה. אז אני יכול עכשיו לבוא לפה, ופשוט להוסיף תיקייה גיטאב. אתם צריכו לסמוך עליי שהחלק מהעניין של להוסיף action לגיטאב, זה להוסיף אותה מילה workflows או תיקייה. אגב, זה ככה, יש לזה סיבה, אולי אנשים חושבים שיש פה סתם את התיקייה, כי אם אתה יוצר בגיטאב גם issues templates, אז זה בתוך התיקייה הזאת, בגלל יש פה תיקיית workflows. כאילו, אולי מי שמכיר הגיטאב אקשן, זה אומר, למה עשו את זה nested? כי אלה כל הדברים שיש לגיטאב, אז אם אתה יוצר issues, מגניב. אז בתוך workflows, אנחנו ניצור workflow חדש, לא באמת, ונקרא לו, נגיד, pipeline YAML. אין לי מושג מה לכתוב פה, אני חדש, אני לא מכיר את הדברים האלה, למה שאני אכתוב הכל from scratch? רוב הסיכויים שמה אני אעשה, אני אלך לראות משהו שמישהו אחר עשה, וזה כל הזמן קורה, אתם מכירים את זה, אני צריך להסביר לכם. ללך לראות שנייה מה מישהו אחר עשה, אני רק אתן לכם איזה טיפ אחד שלמדתי מיכל בשבועיים האחרונים. כן, שזה עצוב בעיניי שרק בשבועיים האחרונים הבנתי את זה. תזכירו לי רק, כמה אנשים פה בונים אפליקציות שהפלט שלהן, תנו לב, הוא לא דוקר אימג' למייקרו סרוויסיז, אלא הפלט שלהן הוא בינארי, לדוגמת אפליקציית האנדרואיד, אפליקציית קובץ EXC, קובץ בין, קובץ ליב, SDK כלשהו, לא דוקר אימג', דוקר אימג' אני מחשיב לקוברנטיס, למיקרו סרוויסיז וכאלה. אז כמה אנשים פה בונים משהו שהוא לאו דווקא למיקרו סרוויס, כזה שהוא אפליקטיבי בלבד? אני רואה שלא הרבה. הרוב פה בונים במיקרו סרוויסים, כולם פונים פה לדוקר וכאלה, אז אפילו יותר מרגש. אוקיי, מסקרן אותי עכשיו לדעת. יצא לכם להשתמש בכלי CI ככה? ככה אפשר להנהן עם הראש, לא חייב להרים את היד, יצא להשתמש בכלי CI כלשהם? אוקיי, אני רואה שחצי קלאץ'. אחד הטיפים שאני יכול להביא לכם, זה לא להשתמש בכלי CI כדי לבנות כאילו לאפליקציות נייטיב. זאת אומרת, פשוט נתקלתי בזה בחברה שאני עובד בה והבנתי שאני צריך לשנות שנייה מתודולוגיה. אם אני בונה ל-Mac, iOS, Android, ב-Go, לא משנה, כל אפליקציה שהיא לא ל-Web Service, אז אני אשתמש ב-Caching Modules, בכל האפשרות של ה-Caching, של הכלי CI. זאת אומרת, שאם ל-GitHub Actions יש איזושהי פלטפורמה, איזשהו מודל שעוזר לעשות Caching ל-Dependencies שלי, כי אני לא רוצה להתקין דברים שוב, אני אשתמש בזה ואני לא אבנה את האפליקציה בדוקר. בסדר? פתאום קלטתי שיש איזושהי טעות שכיחה כזאת, שלמרות שאני רוצה בסופו של דבר, נגיד לייצר קובץ בינארי, קובץ EXC לווינדוס, בסדר? אתה כאילו בונה הכל בדוקר, ואז מה עושים לפעמים מפתחים, ואולי זה גם יקרה לכם, כאילו בהמשך, אני מקווה רק שתזכרו את המשפט הזה, שהוא נוראי, יצרת דוקר אימג', ואז מה עושים? יוצרים קונטיינר מאותו אימג' ומעתיקים את הארטיפקט ממנו להוסט שהריץ את הדוקר. משהו, כאילו תהליך מזעזע כזה. במקום זה, דוקר לדוקר, ואם אתם בונים משהו לנייטיב אפס, תשתמשו בכלים נייטיב שיש לכלי CI שלכם. זה משהו שלמדתי בשבועיים האחרונים, שאני עובד קשה יחסית, בסדר? אחלה. בואו נראה פה עכשיו, מבחינת GitHub Actions, איך אני עושה פה את הסתירות שלי. אני עכשיו צריך פייפליין לדוקר. מכירים בילד קיט? מישהו פה מכיר בילד קיט? שמעתם על זה אולי? בילד קיט? לא, מגניב, טוב, אז תלמדו בילד קיט היום. יש לדוקר פיצ'ר שקוראים לו בילד קיט, ואנחנו נשתמש באקשן, שנעשה GitHub אקשן, דוקר בילד פוש. בילד אקס, בילד קיט, נשמע משהו כזה בעבר? אוקיי, הבנתי. אז לדוקר, אמרתם שרובכם השתמשתם בדוקר. אני אסתור אם אני רואה שפה לכל מיני תחומים, אני פשוט לא רוצה לדבר יפנית על דברים שהם כאילו שאתם לא מכירים. בילדקיט זה פשוט עוד פיצ'ר שיש בדוקר, אני חושב שזה, אני לא חושב, אבל זה לא נתמך בווינדוס, זה נתמך רק בלינוקס ובמק נראה לי גם סוג של. מריצים במילה דוקר על לינוקס בסופו של דבר. אבל מבחינת ליירים ובילדקיט וכאלה, כאילו חד משמעית אפשר להריץ את זה מבחינת... ווינדוס מריץ על לינוקס ואז הוא משתמש... אפשר להריץ, זה לא משתמש בליירים ועובד כמו שזה אמור לעבוד, כמו הלינוקס. זה כאילו, אני אומר, זה לצערי משהו ש... כאילו, שנתקלתי בו, לצערי. אם יש לך משהו אחר להראות לי, סבבה, זה תוצאה ידועה. נראה לי גם רשמתי במצגת קישור שתראו, בילדקיט לא עובד על ווינדוס כמו שצריך. לרוב, בגלל שמי שעובד קרוס פלטפורם, אז אוהבים שכל הפלטפורמות עובדות אותו דבר. אז אני כאילו יש לי דעה כזאת שאם בילדקיט לא עובד לי בווינדוס, אני לא אשתמש בו באף פלטפורמה. קצת נוקשה, כן, אבל אם אני בונה קרוס פלטפורם, אז אני רוצה להפריד. טוב, בוא נמשיך, בוא נראה איך אפשר להשתמש באמת באקשן הזה.
רוב הסיכויים כשאתם תראו אקשן, אגב רוב האקשנים בגיטאפ, אתם תראו שיש לכם תמיד, בדרך כלל מי שטורח ללכת לפי הקונבנציות, טורח להוסיף את המילה מקף אקשן בסוף. בסדר, גם אני בניתי כל מיני אקשנים, אז בדרך כלל מוסיפים את המילה אקשן בסוף. ואז בתוך ה-usage אפשר לעשות copy-paste למה שקרה פה, ולהעתיק אלינו, ואז יבנה את האימייל שלנו ויעשה את כל הדברים שלנו. אז בואו נעשה את זה, כמה שאני אתאמץ. אז בואו נעתיק, ואז, ועכשיו אנחנו נעשה רק את ה-basic של ה-basic של ה-basic של ה-GitHub Actions. בסדר? כי ההנחה פה שהבנתי שלא כולם השתמשו ב-CICD, ושימו לב שהעתקתי ממש בלי להסתכל בכלל מה אני עושה, כן? לקחתי כאילו git context ולא יודע מה. אוקיי? סבבה. השם של הפייפליין. שימו לב שהקובץ הזה, אוקיי, בואו נעשה פה כאן, אני אוהב לעבוד לפי אובייקטים. השם של הקובץ הזה הוא די משנה לי, כי יכול להיות שאני ארצה לגשת לפייפליין הזה, נגיד מרפוזיטורי אחר, ואז פונים לקובץ הזה בשם, אז אל תביאו לו שם מוזר, כשאני אומר שם מוזר נגיד עם רווח, בכללי קבצים, אני מקווה שאף אחד לא מביא לקבצים שמות, כאילו פאטים, קבצים, הכל, בלי רווחים, ותנסו שזה יהיה... איך? אותיות גדולות וקטנות גם, כן? תנסו תמיד כאילו lower case, עם hyphens, כאילו עם מקפים בין לבין, שהכל יהיה קל אחרי זה גם. תמיד תחשבו כאילו בראוזרית של אם אני עובד, אם זה אמור להגיע לגיטהאב איכשהו, אז אמור להיות איזה טיפי ריקווסט לדבר הזה, אז עדיף שהשם שלו יהיה בהתאם, שזה לא יהיה לי מוזר. בסדר? אז זה לבקשות חיצוניות. השם הזה יופיע לי כבר ברפוזיטורי שלי, ב-actions, בעמוד הזה. פה, ליצ'ן, יופי. אין פה כלום, כי עוד לא יצרתי אפילו כזה אחד, בסדר, אפילו ראשון. אז פתאום פה יופיעו לי מלא פייפליינים וכל מה שהרצתי, זה אחלה. אז נשאיר את זה ככה, נקרא לו CI כדי שנראה זה מופיע, אבל נקרא לזה CI גדול. בסדר, כי שינינו משהו. אנחנו לא מעתיקים הכל. ואז יש את החלק של ה-on. ה-on זה בעצם כל הטריגרים שיטריגו את הפייפליין הזה, בסדר? כרגע ה-on הוא מאוד סטריקט כזה, הוא אומר, וואלה, את זה אתה מפעיל אך ורק על ברנץ' מיין. בואו נהיה יותר נדיבים, בואו נגיד... צריכים לתת את זה למאסטר גם. בואו נגיד, קודם כל צריכים לתת את זה למאסטר, אבל בואו נגיד שאפשר לשים את זה ככה. בכללי ביאמל, זה קצת מבלבל להסתכל ככה על משהו, כן? אם אני עושה on push ולא רושם אחריו כלום, אז זה כאילו אומר on push to anywhere. אני אוהב להיות יותר explicit, שאני אומר anywhere, אני כאילו מתכוון, תעשו object track בשבילכם, כי כאילו הבא שיקרא את זה אחריכם לא יבין, כאילו אתה, אוקיי, בואו ננסה להבין את ה... אני כאילו קורא את זה, זה קצת קשה לי. אתה תראה שזה ייקח דקה. יאללה. אז בואו נוסיף נגיד on push, ואז נעשה branches ונעשה master, שנהיה explicit. אני אוהב להוסיף מה שנקרא workflow dispatch. workflow dispatch מאפשר לי להטריג ידני, בלי לעשות commit and push. זה מגניב. שנייה, למה? workflow dispatch, אני יכול להביא לו נגיד אינטיים ודברים כאלה, זה יבנה לי משהו, יעשה לי משהו, וזה לא מחייב אותי כל כך לשנות הקוד, commit ופוש. בסדר, זה ממש מגניב. ונמשיך פה עם הג'ובים. כמו, אני אפילו אשאיר את זה כרגע בחוץ, כי הוא לא רלוונטי, אנחנו לא ניגע בזה עכשיו. תתקין בילדקס. בילדקס, בילדקיט, זה כאילו אותו אקוסיסטם. אז קודם כל זה מתקין בילדקס על המכונה. עושה לוגין to docker app, אנחנו אפילו לא נעשה לוגין לדוקר app, אני מניח שאתם תעשו לוגין ל... לא יודע מה זה באז'ור, באמזון זה ECR, אפשר להגיד את זה ברפוזיטורי פקאג', כאילו כל אחד ידחוף את זה למקום שלו. ובילד פוש. אנחנו לא נעשה פוש, אנחנו רק בונים. אז בואו נעשה פה פולס, ונחזור שנייה. האקשן עצמו שראינו, אני צריך ללמוד אותו. כשאני אומר ללמוד, בטוח יש פה עוד פרמטרים ארגומנטיים. למה אני אומר את זה? שימו לב שהדוקר פייל שלי, נגיד, זה הדוקר פייל שלי, אגב, כתוב על הפנים, לא ללמוד ממנו, זה גרוע. בסדר, ככה לא כותבים דוקר פייל. אני רק רוצה לראות, אוקיי, אז הקונטקסט... נכון, יש את הקטע שבדוקר בילד קונטקסט ואז אתם עושים נקודה וזה התיקייה הנוכחית. אני כאילו אניח שבאופן פלאי פה הם עשו את זה בדיפולט, שזה התיקייה הנוכחית ואנחנו נזרום עם זה. רק אל תעשה פוש, ובטקסט ניתן לזה. אני רק רוצה לזרום שיהיה לי כבר פייפליין באוויר. אז הוספנו פה כולה קובץ אחד, אני מוסיף אותו נכון לסטייג'ינג, אני כן אוסיף את הגיט איגנור שלי כדי שה... גיטהאב הזה לא יבוא ויעלם לי, נכון? ואני ארשום added first file. נגיד והצלחתי לרשום מה שרציתי. ואז שוב, בגלל שאני old school בקטעים האלה, אני עושה פה git push, במקרה master כבר קיים, גם דחפתי למאסטר, אלוהים ישמור, זה לא משהו שעושים, אבל הבנתם שזה open source.
ואז אני אלך פה ל-Actions ותראו איזה קסם, איזה מגניב, כאילו מקובץ, יש לי כאילו משהו ויזואלי שאני רואה, ורצתי פה הפייפליין הראשון ever. ורק בוא נעבור על הדברים שקורים פה. L-First Pipeline Ever זה היה השם של הקומית, נכון? אני יכול גם לתפוס לקומית, אבל מה שינית? מה זה בונה? זה בונה את זה, כרגע היה שינוי רק ביאמל. ביאמל וביאמל של הפייפליין, ובגיט איגנור. יש one more floor, שימו לב, זוכרים, CI גדול שכתבתי, אז כאן זה מופיע CI גדול. הפייפליין משום מעבר בהצלחה מאוד מהר, אני מקווה שזה לא נדפק. הולך פה לדוקר, מה זה דוקר? שימו לב, זה השם של הג'וב. אם הייתי רוצה, הייתי יכול להיות יותר נחמד ולרשום פה נגיד ג'וב של name, לרשום build push, ואז כאילו ויזואלית אולי זה היה יותר יפה לי בעין, או שהייתי מביא לי עם זה עם שם של משתנה ואני כבר מסיים. התקין לי בילדקס, בוא נראה אם זה באמת בנה. טוב, הייתה פה איזושהי פדיחה נראה לי של האירור, לא ברור אם יש פה אירור, רגע זה עשה עבד. רפוזיטורי פילד, קופי, האמת שזה נראה כאילו זה כן עבד משום מה. אוקיי. לא פרוסה. כן, אתה נראה כאילו זה כן עבד משום מה, באופן מוזר. כי זה עשה from docker שב את כל ה-node, העתיק, ו-work. כן, אוקיי. בגלל שלא דחפתי את זה לשום מקום, אז לא קרה עם זה כלום. מילה אחרונה רק על האקשן הזה, אני יודע למה אי אפשר אחרי זה לצורך העניין לצרוך פה את האימג' גם אחרי שבניתי אותו, כי האקשן הזה הוא מאוד מאוד ספציפי. מה הוא יודע לעשות? הוא יודע לעשות build ו-push. אם אני ארצה, נגיד בג'וב הבא, לבוא ולצרוך את האימג' שבניתי, יש להם קטע, אני אומר ספציפית לאקשן הזה, כי אתם תכירו אותו וכדאי שתכירו אותו, יש להם קטע של אקספורט. בסדר? ואז האקספורט גורם לזה שזה לא יישאר רק בתוך הבילדקס, אלא ייצא אותו ללוקל אימג'ז שיש לדוקר דימן שלכם על המחשב, ואז יהיה אפשר להשתמש בו. אז ככה, מילים אחרונות, תשתמשו בבילד אנד פוש, בסשן הבא אנחנו נעבור על גיטהאב אקשנס, כי אני רוצה גם לגזול עוד זמן, וזהו לבינתיים. אז תודה רבה רבה, מאיר. איך היה סשן? בבסט. בפנים שלי, מה היה גרוע? אז ככה, אנחנו רואים שיש בינינו מפתחים, אנשי IT, בשלבים שונים, ברמות למידה, תוכנות שונות, ולשם כך אנחנו יצרנו משהו שנקרא Cloud Skill Challenge. יש פה חבר'ה בקהל שאוהבים פרסים? אוהבים תחרויות? מצוין. אז רק רגע אנחנו נראה את זה. אני אסביר. אז כמו שאמרנו, יש לנו חמישה טרקים בתוכנית למידה. בטרק של גיטהאב יצרנו מסלול למידה שכל אחד יכול להתחבר אליו בזמנו הפנוי וללמוד על בסיס פלטפורמה שנקראת Microsoft Learn. יש פה מישהו שמכיר? כבר יצא לו ללמוד? מעולה. אז Microsoft Learn זה בעצם פלטפורמה שמאפשרת לכם לפתוח סנדבוקסים. יש שם גם הרצאות בווידאו, טוטוריאלים כתובים, והמטרה היא שאתם יכולים ללמוד נדבך על גבי נדבך, כל מיני סוגים של, זאת אומרת, הרבה שפות, טכנולוגיות, אתם יכולים לסמן שם את המקצוע שלכם, וזה נותן לכם learning path יהודיים עבורכם, אבל מה שאנחנו עשינו לטובת הטרק הזה, זה בעצם מפינו את אותם המודולים המעניינים הרלוונטיים לגיטהאב, אתם נכנסים, עוד שנייה נראה לכם את ה-QR code, אתם נכנסים לאותו הפלטפורמה, בקצב שלכם לומדים, אחרי כל מודולים שאתם עושים, תעשו, אתם תקבלו גם בג'ים ללינקדין, ובסוף התחרות, מי מכם שישלים את כל המודולים, אנחנו גם נגריל ואוצ'רים לעשות סרטיפיקיישן, מי שמכיר בחוץ, אז הסרטיפיקיישן זה אם אתם כמפתח רוצה, מפתחת, רוצים ללכת ולעשות את ה... שנייה, יש את זה ויש את המסך. רוצים לעשות את זה בעצמכם, אז זה עולה מאות דולרים, אז אנחנו ככה נגריל גם את הסרטיפיקיישן וגם כל מיני סוואגים ממש ממש נחמדים. אז... אני לבינתיים הייתי מוציאה את הפלאפון כדי לסרוק את זה או לצלם את זה. את המצגת ששלחת, ומה עוד? אני עושה לך פשוט מירו, כאילו שזוכים, אני רוצה לסגור שלי, שלך וזה שלך. תודה, תודה.
תעשי שלוש אצבעות, תעברי, לא יודע מה את רוצה. רואים את זה, עמוד. עמוד סבבה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, נשאר לנו עוד 29 ימים כדי להשלים את האתגר, שהוא ספציפית למסלול של הגיטבורגר. ככה זה נראה, אתם תיכנסו, יש לכם מסלול למידה עם כל מיני מודולים. ברגע שאתם נרשמים, אז אתם תיצרו פרופיל. אם מי מכם יש לו דרך מקום העבודה, כבר גישה ומכיר את מייקרוסופט לרן, אתם יכולים לעשות את זה גם דרך מקום העבודה. זאת אומרת, עם החשבון שלכם של מייקרוסופט לרן דרך מקום העבודה. ואז יהיה לכם כמו לידרשיפ בורד, אתם תראו מי מבין האנשים כבר צברו הרבה קרדיטים בלמידה. חלק מהסוואגים החמודים שאתם שנוכל שתקורו, זה כובעים של גיטה וכל מיני מתנים לנייד וכו', זה חלק מהפרסים המגניבים. ואת זה מה שאתם רוצים לסרוק, את הלינק לתחרות. כמו שציינו, אוקיי, מגניב. וכמו שציינו, זה בעצם זה המפגש הראשון כחלק מסדרת הגיטבורגר, ושפו לאלי על השם המגניב. אז אנחנו באמת בגיטאפ ואז'ור דאב-אופס קצת עשינו שינויים, בהרצאה הבאה, כל שבוע אתם בעצם, שאר הימים זה יהיה ימי שני, שתי ההרצאות הבאות הן אונליין, בשעות, הם יהיו אונליין, וההרצאה האחרונה היא תהיה פייס טו פייס, שוב פה בריאקטור. ואני מעבירה את השרביט לעמית. אז כמו שהבטחתי לכם, אני ה-CTO של מייקרוסופט פור סטארט-אפ, עכשיו אנחנו יכולים לנסות להפסיק את אתם יודעים, מתח יותר, אבל בגדול, אני רוצה לספר לכם שתי דקות, מי שמכם רוצה לפתוח סטארט-אפ, עובד בסטארט-אפ, מה זה להזזל מייקרוסופט פור סטארט-אפס, בשני משפטים, ולמה אנחנו מאוד מאוד אוהבים מפתחים. בגדול יש לנו תוכנית חדשה שקוראים לפאונדר זאת, אנחנו ממש כרגע נמצא בשלב הרעיון, אתם יושבים כרגע בפאב, נורמלה בא לפתוח סטארט-אפ, אנחנו פה בשבילכם, אתם כבר באמצע סטארט-אפ עכשיו, אתם רוצים להשאיר את היכולות שלכם, אנחנו פה בשבילכם, ובעצם מה שאנחנו נותנים לכם בגדול, זה מעבר לכסף לבנות את התוכניות שלכם, ואת כל המוצרים שלנו שרוצים להיכנס אליהם, אם זה מייקרוסופט 365, פאור פלטפורם, דיינמיקס, אני לא יודע אם שמעתם על גיטאפ, ואתם אפילו מקבלים גיטאפ אנטרפרייז, שזה מוצר סופר יקר, מי שמע על גיטאפ קופיילט, שלא נדבר עליו היום, הוא רק פתוח ללקוחות של אנטרפרייז, אז לא רק שאתם מקבלים יותר ממה שהשוק אחר מקבל, כדי להצליח, כמובן גם ויז'ואל סטודיו, וכל שאר הסוויט שלנו, קבלים מנטורים טכנולוגיים, מנטורים עסקיים, איבנטים ווורקשופים. פאונדר זאפ, זה בעצם מערכת סאסית, באתר, יכולים להירשם פה. אם אתם רוצים לפתוח סטארט-אפ של תוכנה ולא סטארט-אפ של הארדוור, אנחנו פה בשבילכם, אנחנו זה לא בשביל לקרות ביטקוינטים, ולא בשביל לעשות דברים ללא למטרות רווח, אנחנו עובדים רק עם סטארט-אפים שהם סופטוור ולמטרות רווח, וככה הגשים הלא מה שנקרא. אפשר להירשם רק עם לינקדין, לינקדין למי שלא יודע, זה גם חברה של מייקרוסופט, נכון באקוסיסטם ולחבר גם את זה. נרשמים, הרשמה קצרה, מספרים, אנחנו עדיין נמצאים בקונספט, זה מעולה גם אם אתם בפאב, או אפילו לרמה שאתם ב-established market כרגע ורוצים להגיע לעוד לקוחות וליהנות מעוד מוצרים של מייקרוסופט כדי להאיץ אתכם. אתם מגיעים לאתר הזה, ואז בעצם יש לכם מלא הטבות, חוץ מ-Azure Credit, אתם מקבלים את מייקרוסופט 365, GitHub Enterprise, Power BI, נשאל ל-OpenAI, מי שמכיר, אני לא, הרצאה פה היום היא לא על זה, אבל גם זה כמובן פתוח רק לכם ולא לאנשים שלא בתוכנית, Visual Studio, בנוסף, אמרתי, מנטורים עסקיים, טכנולוגיים, עוד שאר המוצרים שלנו מ-Power BI Dynamics ל-Visual Studio Enterprise, יש לכם גם עוד מנטורים, מעבר לתוכנית, אתם כל הזמן יכולים לעבור בין הרמות, אתם יכולים להיות מתחילים, ואם אתם בשלב האידיאה ב-$1,000, ויכולים להגיע עד 150, אתם כמובן גם יכולים להתחיל, תלוי באיפה הסטארט-אפ שלכם נמצא גם בסקאלה האחרונה. יש לכם אתר שיכול לענות לכם על עוד שאלות במידה ועשיתי, יש כמובן, אתם יכולים לחפש את מייקרוסופט פור סטארט-אפ בגוגל או בבינג, ואם תרצו, אנחנו יכולים למשוך את הוואן פייג'ר, זהו, זה היה 3 דקות שלי, אם שלי רוצה להרצות את המהדרות, קדימה. טוב, אז מה שנעשה עכשיו,
תודה. מה שנעשה עכשיו זה, שבע דקות יש לכם לעשר דקות לשתות קצת, להתרפרש. מי שרוצה, השירותים נמצאים פה, אבל בבקשה לא לצאת מהדלת הזאת, אלא מסביב. ואם ההרצאה הראשונה שהייתם בה, אהבתם אותה, אז תחכו עכשיו לירן, נציג אותו, כדי שתדעו למה אתם יכולים לצפות. יש בעולם קרוב לכמה? 16? עוד לא יצא, אבל בסדר. אוקיי. איך אני מגדיר? תגדיר לי את הטים זה. תצא לו שני משהו. שאתה איך להגדיר את הטים זה, אני מושג. לא, בסדר, בסדר. הדיווייסים זה ראש חשוב. אני אישית חושב שלא. אבל... הכל בסדר. מה זה? אה, לא, הכל בסדר, מה? לא, אני אגיד לך למה, כי קודם כל זיהיתי אותך רק מהכובע כשנכנסתי, אוקיי? כי בסורס קוד זה מופיע במעבדה לא רדיוס, כאילו, השתמשתי בו. וואו, זה באמת כבוד לי, באמת? איפה? בחברת אינטרנט, עבדתי שם והתקנו את זה כשעד... אנטרפיינט? באנטרפיינט? חברה שנקראת אנטרפיינט? לא, ספוטמנט. כן, נקרא לי. כן, זה אף אחד לא
עסקים. ווואי, כשאנו, טוב, חסקנו המון כסף בעלית, ועשינו המון דברים יפים, ווואלה, אז כן, כמובן גדול, כאילו, וואי, זה פרויקט, זה פרויקט מלפני מלא זמן. אני אומר, זה פרויקט מלפני מלא זמן. נכון, כן, הוא גם לא מוכר יותר. אפילו יצא לנו, אתה יודע, יצא לנו להתכתב קצת שם. וואלה. בגלל הבעיות. אוקיי. ועזרת לי. כן. כן, זכרתי את זה ממש כטובה. ממש, באמת, כאילו זה... לקחתי את זה כפרויקט. כן, וואו, זה היה ממש... זה צריך להיות, לא חושב שזה ברור שזה הצלחה. אתה רוצה שתגביר לי קצת? שמתי לו במיקרופון הבא. מה, כולם ממשיכים? אני זוכר גם לפני... רציתי לתקן, זה עוד הפעם. שומעים את השיחה שלהם. שומעים את השיחה שלהם. אותי משתנה משהו, זה לא כל כך כאילו, אני לא מתאר, כאילו, חדשים. כנראה כבוי. כנראה כבוי.
אפילו הייתם כמו בבינארים שלושבים הייתי בצבא, אני אוכל חייב, אנחנו חושבים לגמרי ש... נגמר את זה. אתה ממש מתקדם, סניק לזה, זה מאוד... מה אתה עושה באמזון? כל שבוע אני רואה שבוע, אני הייתי מוצצה. זה... שאלה גדול בקומה 50, קומה 50. כן, אז זה... אתה רואה כאילו... עכשיו אני אבל... אז האמת ש... זה לא רואים. סימפטיקה. אבל נראה לי שזה גם עכשיו... אין לי מה, אין לי מה. אז אנחנו מטורפים האלה, אני הגעתי לחברה שלנו. עושים הכל בטרמי. חבר'ה, נשאר חזרה? אהלן, איך היה ההמבורגר? זה עובד. עובד. יא, חברים נשב? לסשן של איראן, סשן מעניין מאוד. חבר'ה שם מאחורה. עמית, אתה יכול גם לשבת? אהלן, טוב שחזרתם, תודה רבה. איך היה המבורגר? טוב? כן, כולם הספיקו? טוב, מגניב, יש פה קהל קצת מעורב, כלומר, יש הרבה, יש דב-אופסים, יש קצת טכנטים, כאלה שהגיעו מ-IT, כאלה שרק כזה exploring the field, וזה נחמד. ולכן, הסשן הזה יהיה קצת יותר tips and tricks כזה, איך, מה למצוא, איך למצוא דברים בגיטהאב, איך לנהל פרויקטים, כל מיני טריפים שאולי אתם מכירים, אולי לא הכרתם, אולי לא לעומק את כולם. אז זה יהיה כזה סקר, הרצאה כזאת שקצת סוקרת את זה, אבל אני ממש ממש אשמח גם אם תהיו חלק אקטיבי, כלומר, אם יש שאלות, אם אני רץ מהר מדי, אם יש על איך זה מתקשר למשהו אחר. גיטה בפלטפורמה מדהימה והיא גדלה גם כל הזמן, ממש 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 הרבה. אז יש כאילו הרבה דברים להקיף, ואני גם לא רוצה לעשות כזה ספוילרים, יש גיטה באקשנס של מאיר אחר כך ועשר שנים אחרים, שזה כלי מדהים, ואפשר לחבר אותו למלא גם לפה וגם לדברים אחרים, אז נדבר עליו אולי בקצרה, אני לא אגנוב לך את הברה, כי אני לא מראה כאן קוד וכאלה שקשור לזה, ולא נכתוב כאן אקשנים, אבל נדבר על איך זה מתקשר בכלל. אז אהלן, אני לירן, יש לי חבר שקוראים לו יוני, מישהו מכיר את יוני? הוא אלוף העולם, נכון? לגמרי, יוני גולדברג. כן, יש לו רפוזיטורי ענק שנקרא Node-Based Practices, הוא קונסולטנט של, שבעולם של Node, של Backend,
הוא בעצם התחיל את הדבר הזה שנקרא Node-Based Practices, עם כמעט 80 אלף סטארים בגיטה, בין הפרויקטים בכל העולם, שהם הכי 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 פופולריים. אפשר ככה אפילו להיכנס לכאן שנייה ולראות מה הולך שם, ומסך פה קצת באיזו רזולוציה ענקית, אז אני אקטין אותו טיפה, אבל אפשר לראות מה קורה, יש פה המון המון best practices למתכנתים שהם בונים בנוד, אגב, לא רק למתכנתים, גם לאנשי DevOps ו-IT, יש כאן דברים שקשורים למשל לדוקר, איך לבנות container images בצורה נכונה לאפליקציות, לנהל אירורים, מלא מלא מלא, אפילו מתורגם לשפות שונות בעולם. מדהים, נכון? אוקיי, אז בגדול ממליץ על זה אחר כך לחפש, וגם לדבר עם יוני, כאילו מישהו מעניין אותו, גם לדבר בהרבה כנסים, בטח גם פה בארץ בכנס של Node.TLV וכאלה. אבל מה הקטע, אם מישהו רוצה להעסיק את יוני, רוצה לפנות אליו, הוא בגדול לא שכיר, אבל אם הוא היה רוצה, כנראה שהיה הולך לאן, ללינקדאין, משהו כזה, שזה פלטפורמה נחמדה כזאת, של מייקרוסופט, אז כאילו זה סבבה לדבר, להציג את זה, אבל גם גיטאב של מייקרוסופט, ואני חושב שאנחנו עושים איזשהו מעבר כזה, שגם כשאני מראיין וגם אנשים אחרים מראיינים, ללכת ללינקדאין זה כזה נחמד, רואים היסטוריית העסוקה וכאלה, אבל בפועל לפעמים הולכים לגיטאב, ומחפשים אולי שם מה בן אדם עשה, נגע בפרויקטים, למד, מה הוא למד, הצטרף לארגונים, אולי ניסה לתרום לאיזה משהו, וזה חלקים יותר מעניינים. אז אני חושב שגיטאב קצת הבינה את זה, ואז מה שהיא הלכה ועשתה, היא אפשרה לאנשים לקסטם את הפרופיל שלהם. מישהו מכיר את זה? נכון, ומי עוד מכיר? עוד טיפה, מאיר, ראיתי שיש לך, וראיתי גם שיש לך, כי רציתי לעשות אתכם בתור דוגמה, אבל ראיתי שיש לכם, אז מגניב. אוקיי, אז בואו נראה לכם איך זה נראה. אז נגיד, אם אני רוצה להציג את עצמי, מישהו רוצה לבוא ולדעת מי זה לירן, יכול ללכת לפרופיל שלי בגיטאב, לירן טל, ולפני שרואים את כל, אני אראה לכם איך זה נראה קודם, אוקיי, עכשיו רואים את כל הפופולר רפוזיטוריז, ואיפה תרמו, ואיך כל הקומיטים שיוני עשה וכולי, וזה מגניב. אבל גיטאב עכשיו פתחה את זה, ואפשרה לקסטם את הרידמי הזה, וזה ממש רידמי לכל דבר, זה מרקדאון שבו אני כותב מי אני ושם אמוג'יז, ואומר מה אני עושה, למשל אני, לא יודע, גיטאב סטאר, וכותב כל מיני דברים, ודבלופר אדווקט בסניק, חוקר חולשות, כותב בלוגים, ויצא לי לכתוב כמה ספרים, בקיצור נחמד, אבל ככה אפשר לקבל קצת יותר מידע עליי, ולמה אני מראה את זה בתור הקדמה, ולספר אולי טיפה מי אני ומה אני עושה? כי גיטאב לאט לאט, לא שמנו לב לזה, אבל היא לאט לאט הלכה והתפתחה, והיום נמצאת בכל העולם הזה, והיא מקיפה אותו מהר מאוד, בעולם הזה שנקרא Software Development, היא פלטפורמה לפיתוח. היא פעם הייתה סתם איזה רפוזיטורי, שתוכפים אליו קוד עושים גיט פוש, כמו שראינו כאן, וזהו. אבל התפתח להרבה מעבר, פתאום יש אישוז ופול ריקווסט, שזה היה הברד אנד בטר, ותכף נראה איך הם התפתחו. ואז נהיה כל מיני דברים כמו GitHub Actions, ויש פקאג' רג'יסטרי, זאת אומרת, הדברים שדוחפים אליהם את הקוד, את הקונטיינר אימג' לפעמים לדוקר האב, ולפעמים לארטיפקטורי, אפשר לדחוף את זה גם לגיטאב, ולשים את זה שם, וגם את ה-NPM packages, וגם הרבה הרבה דברים אחרים. כלומר, גיטאב הולכת והופכת לפלטפורמה המאוד מאוד מאוד מרכזית, שמפתחים הולכים אליה ועובדים איתה בקוד, אבל גם על כל מיני דברים אחרים. תכף נראה היום שגם על לנהל את האישוז שלהם. רמז דק, יש כאן המניות של, לא יודע, כל מיני חברות אחרות שעושות את זה. כן, לא, אני לא אגיד את השמות, אבל כאילו, אז לשם זה הולך, בסדר? אז זה אני דבלופר אדווקט בסניק, בעצם אקטיבי בכל העולם הזה שקשור לסקיוריטי, בעולם של ספציפית של נוד וג'אבסקריפט, זה עולם שאני עובד בו, והעבודה שלי זה בעיקר לעבוד איתכם, עם מפתחים, עם אנשי דאב-אופס, עם אנג'ינירס, ובעצם לעזור בכל מה שאני יכול, אם זה איך לעשות אתכם יותר סקיורד, איך לכתוב קוד נכון, איך להימנע משגיאות, איך לנהל דפנדנסיז בצורה נכונה, כל מה שקשור לקוד סקיוריטי, אופן סורס סקיוריטי, זה גם קצת בעולם של קונטיינר וקלאוד. אז בואו נדבר על, בואו ניקח, יש לי איזשהו פרויקט כאן. מי מנהל פרויקטים בקוד פתוח? מדהים, מי עוד? אוקיי, מי עובד, מגניב, מי עובד עם גיטאב נגיד אז לא בקוד פתוח, בעבודה אולי? אוקיי, סבבה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בגדול כל אחד יכול לפתוח היום חשבון בגיטאב, לא רק שזה חינם, אתם יכולים גם לפתוח את החשבון הזה וליצור organizations, בחינם, כלומר, ללכת ולהגיד, אני רציתי עכשיו לפתח איזשהו קוד פתוח, ואני לא רוצה שהוא יישב תחת לירן, כבן אדם עצמאי, אני רוצה שזה ממש יהיה אורגניזיישן משלי, כאילו אני מרים צוות משלי. יותר מזה, אני יכול גם שהרפוזיטוריז שלי אולי יהיו פרייבט, אני יכול לעשות דבר כזה למשל, ולהזמין אליהם מספר אנשים מוגבל, אבל אני יכול לעשות את זה. עד להתחיל קצת לפתח את הדברים, ואז להוציא אותם החוצה. אז כאן יצרתי איזשהו ארגון, שנקרא GeeksBot, שעוזר לי נגיד לעקוב אחרי כל הפאבליק, ספיקינג אנגייג'מנט שלי, דברים כאלה. ונשמע הגיוני שכנראה יש לי איזשהו רפוזיטורי בפנים, איזשהו מאגר קוד שבו אני רוצה לנהל את האישוז. אני מניח שעד כאן כולם יודעים מה זה אומר, נכון? מעולה. אז
אני אגדיל אולי קצת את גיטאפ כאן בחזרה בזומים. אוקיי. עכשיו, לנהל אישוז זה דבר מאוד מאוד מורכב, אבל חשוב מעין כמותו, מן הסתם בעולם של רגיל של software development שאתם מכירים, כמו שמישהו צעק כאן ג'ירה וכאלה, אבל עוד יותר בקוד פתוח, ששם זה כזה ג'ונגל קצת. ואז צריך לעשות סדר בין העניינים, ויותר מזה, לפעמים רוצים להיות ממש נחמדים ולאפשר לאנשים אחרים גם לבנות דברים מעל הפרויקט ולתרום. איך עושים את זה? אז דרך ממש ממש מעולה היא לא רק סתם ליצור אישוז, אלא להוסיף אליהם לייבלס. למשל, לייבל שנקרא Good First Issue או Help Wanted. למה זה טוב? יכול לתת לי את ה... לאן זה מתקשר? תודה. מעולה. יש איזה קמפיין שקשור לזה? אוקיי, מישהו רוצה להשלים? זה מעולה, כי אז השלימו. כן? לא? לא, במותם שעושים לקבל יוזר. אוקיי. נכון. עוד משהו שזה עוזר, בהקשר של הגיד, של ה-Good First Issue שנאמר כאן באמת, יש איזה קמפיין שקורה פעם בשנה שנקרא אקטובר פסט, נכון. ואקטובר פסט, כל מה שהוא נועד לעשות זה בעצם להעלות את המודעות לאנשים לתרום לקוד פתוח, ואיך עושים את זה, איך עוזרים לאנשים לתרום לקוד פתוח, מנסים לתת להם אמצעים מאוד מאוד קלים להיכנס לפרויקט, כמו לא להנדס מחדש את כל הקור של נוד וכל ה-LibUV ואיבנט לוב וכאלה, אלא לעשות איזה טסט, להוסיף טסט, להוסיף איזה פיצ'ר קטן, לתקן טייפוס, כל מיני דברים כאלה. טייפוס כבר ירד מהסיפור, כי אנשים עשו לזה די אביוז, אבל דברים אחרים כן. ואז מה שקורה, אז איך גורמים לכל הרפוזיטוריז בעולם, לכל המיינטיינרים, לאפשר לאנשים לעשות את זה? באמת, כל הסיפור הזה של להוסיף לייבלים. ועכשיו, ברגע שכל המיינטיינרים וכל מיני רפוזיטוריז בעולם מוסיפים לייבל של נגיד Good First Issue או Help Wanted, ואני רוצה לתרום לפרויקט, אני יכול ללכת לחיפוש הראשי הגדול, לא שאני אמצא בתוך רפוזיטורי, אלא החוצה, בהום פייג' כזה שלי, לחפש ממש לפי לייבל Good First Issue, אני אמצא את כל הפרויקט ואני יכול לבוא ולתרום להם. בוא נעשה רגע דיפ דייב למטה ונבין כאילו מה קורה. יש לי כאן כל מיני אישוז פתוחים. אני יכול ללכת ולפלטר אותם, כמובן אני יכול לראות את כל אלה שנסגרו, אני יכול לפלטר לפי דברים שהם רק בגים, דברים שהם יחסית בסיסיים, אנחנו מכירים מכל מיני מערכות אחרות, אז אני לא אתעכב על זה יותר מדי. אבל דברים אחרים שאני רוצה לעשות אולי בתוך, שכולם יראו, בתור אישוז, זה לפעמים אני צריך לנהל טיפה את האישו עצמו, כלומר, הדברים הם לא תמיד מאוד מאוד ברורים, מה אני מתכוון? בואו נלך רגע לפרויקט אחר, בואו נלך נגיד לכאן, עוד איזה רפו שיש לי, ואני רוצה ללכת לאחד האישוז, אני אלך לאחד שאני ככה, הכל כאן פרויקטים חיים, אין לי ממש דמויים, אז אני אלך כאן לאיזה משהו שהוא פשוט של בוטים, ואני אערוך אותו שנייה. ונגיד שאני רוצה בסיפור הזה להגיד, נגיד שזאת איזושהי בעיה, אני צריך כאן להבריא את ה-dependency, אבל תוך כדי האפדייט הזה אני רוצה, אני צריך לעשות כל מיני שינויים, כלומר השינוי הוא לא מאוד מאוד פשוט, אני צריך לעשות דברים אחרים, למשל, אני רוצה לעשות את הדברים האלה. רואים מה שאני רוצה, אני אעשה את הזום. כן, רואים, צלום? בוא נשמע את הקומנט, ועכשיו קיבלתי כאן איזשהו task list. זה נחמד, כי אני יכול להגיד, אוקיי, כשאני עושה לדבר הזה reviews, אז את זה כבר עשיתי, ויש עוד כמה דברים, וכל פעם שמישהו דוחף קומיץ, כמו שמאיר הראה כאן קודם, עם איזשהו pull request פתוח, אני יכול בעצם להגיד, אוקיי, אז pull request הוא סגר גם את זה, וזה איזשהו סוג של checklist. נחמד, נכון? אוקיי, מעולה. משהו חדש שהתווסף, בוא נראה אם אני... לעשות את זה כאן. אני אחזור איפה. הנה, עכשיו זה גלי. מה זה? נכון, נכון. לא בהכרח, תלוי איך אתה מגדיר את ה... יש מה שנקרא Branch Protection Rules, ואתה יכול להגדיר שם מה אתה עושה. בדרך כלל כאדמין אתה תמיד יכול לעשות, אני ארד פה למטה,
זה אישו בכלל, אבל, אבל בגדול, כן, זה לא פול ריקווסט, זה אישו, למרות שאתה יכול להשתמש בטכניקה הזאת גם לפול ריקווסט, ואתה יכול להגדיר בברנץ' פרוטקשן כאילו מה צריך לעבור בגדול. בדרך כלל זה ריוויורס וטסטים, כאילו טסט צ'קס ב-CI. אוקיי, אז תראו מה שעשיתי עכשיו כאן, שנייה אחרי שיצאתי ונכנסתי, אני אראה את זה שוב. אז הטריק הזה כבר קיים קצת הרבה זמן, האמת, לא, לא ממש חידשתי פה, כנראה אולי לחלק מהאנשים, אבל טריק חדש מגניב שיש, זה שאני יכול עכשיו לקחת את הטסק הזה, ואם הוא פתאום כזה, מה, להוסיף end-to-end טסט, זה סיפור עכשיו כאילו שיקח לי שנים, אוקיי? אז זה לא כזה להוסיף עוד קומיט כאן, אז מה עושים? לוחצים על הכפתור הזה, עושים את זה convert to issue, ועכשיו זה מגניב, כי אני יכול להסתכל על זה לא רק בתור איזה צ'קבוקס נחמד של קראתי את הגיידליינס, או דברים כאלה יחסית בסיסיים שכזה קל לעבור עליהם מהר, אני יכול הופך את זה לתוך אישו בעצמו, ואז הוא אומר לי גם איפה זה טרקט, אני יכול ליצור סוג של כזה parent-child relationship, בסדר? בתוך האישוז שלי, ויש עוד הרבה דברים, תכף אני אכנס אליהם בתוך ניהול אישויים, אבל זה דבר מאוד מאוד נחמד וחביב, וגם מאפשר לראות למשל אם האישו הזה או הפול ריקווסט או מה שאני אקשר אליו כאן ייסגר או יידחה, אז אני אוכל לראות את האפדייטים ממש כאן בלייב. בסדר? שאלות? אוקיי. נכון, אפשר גם לעשות את זה ככה בשביל הכיף. אני לא זוכר אם הוא סוגר אותו או שהוא פשוט צובע אותו, אבל כן. בבקשה. חביב. אוקיי, אז עשינו את זה והראינו איך זה עובד, וזה די נחמד. מה עוד? בואו נסתכל רגע על אותו קומפליט. למשל, אני אקח כאן רגע איזה קומיט הש, ואמרתי כאן, זה יהיה כזה סשן, טיפס וטריקס כאלה. אז עוד דבר שאני יכול לעשות, זה למשל להתייחס מכאן, לעשות רפרנסים לאישוז אחרים, די בקלות, כלומר, מניח שנתקלתם בזה למשל, this issue solved by, ואז אני יכול ללכת ולעשות רפרנס לפול ריקווסטים אחרים, או לאישוז אחרים ולהגיד, זה fixed by זה, זה duplicate של זה, ובעצם כל הדבר הזה מושלם לי כאן, אני יכול לעשות את זה, ואם יש לי קומיט למשל, בדרך כלל יותר, אני חושב יותר מהשבע ספרות האלה, כלומר ממש קומיט יש אמיתי, שגיטאב יכול למצוא אותו, אז ברגע שאני הולך ופשוט דוחף אותו למשל כאן, כמו this issue is fixed by commit, שם איזה paste כזה, ואז אוטומטית הוא הופך לי אותו לקומיט הש ספציפי. אוקיי, באותה מדי יכולת את קומיט הש של ברנץ' או של טאג או כל דבר אחר. וזה נחמד, זה כאילו כלים מאוד נחמדים בלנהל issues ולנהל workflows, שעוזרים לנו לפשוט להיות קצת יותר עם כזה meta-data reach בצורה שבה אנחנו מנהלים את הדברים. שאלות על אלה? אוקיי. בואו נחשוב על עוד דברים. ברידמי למשל? כן. אני לא זוכר אם זה עובד ברידמי, באישו בפול ריקווסט זה עובד בוודאות. מה זה? לא, לא, זה מרקדאון בוודאות, השאלה אם נגיד זה עובד בסתם ריד מ-MD, אני לא יודע, אפשר לנסות, לא זוכר. אז זה משהו אחד. עוד דבר שבדרך כלל קורה שיש למשל ברפוזיטוריס שהם מאוד עמוסים, ב-issues, זה לשים, לפעמים אנשים באים ויש איזשהו אישו שחוזר על עצמו כל הזמן, כלומר אנשים תמיד באים ואומרים, תקשיבו, הקוד נשבר לי כשאני עובד ככה וככה וזו בעיה ידועה. איזה דרך אפשר לפתור אותה בעזרת open source כדי שאנשים יימנעו כל פעם לפתוח את האישו כי זו בעיה ידועה ויודעים אם אתם נגיד להם מה, יעשו, מה לעשות? רעיונות, כאילו כל מה שעולה לכם לראש. פין, אוקיי, מעולה. אז אני יכול ללכת לכאן, להגיד נגיד, דברים כאן הם קצת תלולים, אבל אני יכול ללכת לכאן ולהגיד לו למשל למטה, פין אישו. ואז כשאני הולך ל-issues, אז יש לי כאן תמיד כזה, זה issue שהוא תמיד נמצא שם, והוא קצת כמו כזה צועק לי כל הזמן, למשל, בדרך כלל אפשר לשים כאן כזה warnings, או this project doesn't build right now with latest node version, או משהו בסגנון, ואז אנשים במקום כל היום לעשות spamming על הפרויקטים שאני מנהל כמיינטיינר, כי זה גם הרבה מאוד עבודה דורש ממני, יחס ותשומת לב ולענות לכל אחד, אני יכול לעשות את הדברים האלה למעלה, ואנשים פשוט רואים את זה, ויכולים להתעלם מזה, להסתכל בפנים מה ה-workaround, מה לעשות, כולי וכולי. אז זו דרך אחת,
ובפנים אני אכנס עוד טיפה פנימה. יש לי קצת עם הזום כאן. אוקיי, אז יש לנו כאן אפשרות של פרויקטים ומיילסטונס. מעניין אותי אם מישהו אי פעם משתמש באחד מהם. אוקיי, לא הרבה. נכון, אז פרויקטים היו קיימים בגיטה כבר תקופה. יש את הפרויקטים החדשים, שאני אראה לטיפה השנייה אולי באחד הפרויקטים האחרים איך זה נראה, זה די מתקדם. מיילסטונס זה פשוט מיילסטונס, זה איזשהו גם פלג או מטה דאטה שאפשר כאילו פשוט ללכת ולהגיד, האישו, הפול ריקווסט האלה הם חלק ממיילסטון כזה וכזה. ובצורה הזאת ללכת וכאילו גיטאב ניסתה ללכת כאן טיפה יותר ויותר לעולם הזה באמת של לנהל פרויקטים, להפוך מסתם איזשהו אישו קיו ובאג טראקר, לממש, כן, פול פלג' ג'ירה וסוג כזה או אחר. אז לפני שאני אדבר על זה, יש עוד משהו דווקא די נחמד שצריך לדבר עליו, שזה אם היינו רוצים לפתוח אישו, איך אני פותח פה אישו? מעולה, new אישו. ועד אני כאילו מקבל דבר כזה, נכון? אתה יכול לשים את הבאג שיש לי. עד לפה כולם עוקבים, נכון? הדבר הבסיסי, כולם עושים את זה, ועושים את השעות לילה ושעות שינה שיש להם מפתחי קוד פתוח, נכון? תקנו לי את הזה בריאקט, תקנו לי את הזה בג'ייקוורי, אני יודע מה. טוב, דרך נחמדה, אבל ראיתם שיש את האפשרות, מכירים את שיש את האפשרות האחרת הזאת, שהדאטה שאתה מקבל כאן קצת יותר כזה, מנחים אותך מה לעשות? נכון, דרך איזשהו סוג של, בואו נסתכל על זה כאן, איפה שמתי? נראה לי שזה פה. אז כאן למשל, זה עוד איזה פרויקט שיש לי, פרויקט שלי כזה נחמד שזה כל מיני דברים, ואז אפשרים, באים לכאן ל-issues, עושים new issue, ועכשיו לא מקבלים את אותו, זוכרים? פשוט קופסה כזאת ריקה של טקסט וטקסטריה, אלא מקבלים תפריט, ואתה נשאל מה אתה רוצה לעשות, אתה רוצה לדווח על feature request, אתה רוצה עזרה, מה בדיוק אתה רוצה. אפשר בעזרת קונפיגורציה ימלית שנכנסת לתוך הגיטה ב... הדוט גיטה בספיישל דירקטורי הזה, שגם אמיר דיבר עליו קודם, אפשר לדחוף אליו גם כל מיני קונפיגורציות שבעצם אומרות, אל תאפשר לאנשים בכלל, כאילו, למשל, כאן יש אפשרות don't see your issue here, open a blank issue. אני יכול להגיד, אל תאפשר להם לפתוח באמת blank issue, כלומר, האפשרות האחרת היא תפתח להם משהו עם טמפלט מוגדר מראש וככה לעבוד. עכשיו, זה נשמע קצת אולי למה לעשות את זה, כלומר, אתם מתעכבים על זה, ואני רוצה להסביר לכם למה. אחת הסיבות של למפתחים, למתחזקי פרויקט של קוד פתוח, אחת הסיבות של לנהל אישוז זה עבודה מאוד מאוד קשה, וכי מפתחים בדרך כלל מה הם עושים, או לא מפתחים, אנשי IT, DevOps, אתם באים, יש לכם בעיה בקוברנטיס, בארגו, במשהו, פותחים מישהו וזה לא עובד לי. מה לא עובד? איזה גרסה נשברת? אפשר לוג? איך אני עושה רפרודוס? איזה גרסה טרנטיים? מלא מידע שאתם לא מספקים, אוקיי? ואנשים לא חושבים על זה. אז לנו זה קצת מציק, ואנחנו רוצים לעזור לכם, אז בשביל זה יש את הטמפלטס האלה. אז למשל יש כאן טמפלט של bug report, get started, ואז אני יכול לשים את הבאג שלי כאן, ויש לי כאן איזשהו טמפלט, שהולך ומגדיר בדיוק מה אני רוצה לבקש מהיוזר. למשל, כאן provide a general summary, אז אוקיי, זה מה שקרה, וה-expected behavior זה מה שציפיתי שיקרה, אבל מה שקרה בפועל זה כזה, possible solution, steps to reproduce כאן למעלה, אני יכול לשים את כולם, ומה הסביבה שלי וכו' וכו'. זה כבר צעד קדימה די נחמד, נכון? לפתוח את האישו ולקוות לפחות שאנשים יענו עליו. בסדר? אוקיי. מעולה. מה רוב האנשים עושים? יפה, תודה רבה. Submit new issue, מעולה! כל הכבוד, תודה רבה. כן, אני גם עושה את זה לפעמים, אבל כאילו אפשר אחרת, אז בואו נראה. אז מה שאפשר לעשות זה ללכת כאן ל-issues, new issue, ועכשיו יש לי עוד אחד שהכנתי ככה מבעוד מועד, שנקרא bug report, שהוא דומה אבל שונה. אם אני אעשה get started, מקבל חוויה נחמדה יותר. קודם כל זה לא איזשהו טקסטריה עם כל מיני markdown comments וכאלה, יש לי כאן כותרת להכניס, אני חייב להכניס את ה-expected behavior הזה, אוקיי? אני חייב להכניס את ה-actual behavior הזה, אני גם יכול, יש שם שטויות, אבל בגדול,
זה בא ומנחה אותי, וזה כבר הרבה יותר תופס, אוקיי? אני חייב להגיד איזה גרסת נוד, למשל אני משתמש, הבא זה נכשל לי וכו' וכו' וכו', ולפעמים אני יכול לעשות צ'קבוקס כזה של... גדול לרשום בו, אני אוהב חתולים, כן? מה שתרצו, אבל כאן במקרה הזה זה היה code of conduct, וזהו, כן. הוא מופיע ספציפית רק ברפוזיטורי הזה, כי רק אליו קינפגתי שיהיה טמפלט. כן, כמה שאני זוכר יש דרך לעשות את זה, אם אתה עובד באורג, אז אתה יכול לשים את אותה גיטה בספיישל דירקטורי הזה שמה, ואז אני חושב שהרפוז מתחת לוקחים ממנה, כן. אפשר לבדוק, אבל נראה לי שזה, אני סביר להניח שזה די נתמך. אם לא, אגב, אני אשמח להעביר את זה הלאה לחבר'ה של גיטה, וצריכו לשמוע. אז אפשר לעשות את הדבר הזה, ומנינו כאן על הכל, בואו נראה רגע מה קורה. בואו נלך רגע אחורה. אוקיי, אז איך עשינו את שתי הדברים האלה? אז אני ככה אלך על השאלה שלך. יש ספרייה מיוחדת שנקראת .github, ובה שמים הרבה הרבה מאוד קונפיגורציות שקשורות לאיך שאתה רוצה שגיטהאב יעבוד, ואיך אתה רוצה לקסטם לעשות אוטומציות באמת על הפרויקט. אפשר לשים בדברים כמו workflows, שזה בעצם מה שנדבר עליו בהמשך על גיטהאב אקשנס וכאלה, ואפשר גם לשים בו ספרייה שנקראת issue template, ואפילו לערבב בתוכה שתי דברים שונים, משהו שנקרא bug report, MD, שזה נראה ככה, ואז ראיתם, ברגע שפתחתי bug report, כאן הגדרתי בקצת ים למעלה name ו-about, וזה מה שראיתם כשמישהו הולך לעשות new issue והופיע לו בתפריט, זה היה בעצם הדבר הזה, עם איזשהו אפילו UTF-8 כזה אמוג'י, וזה מה שהופיע לו ממש בתוך המארקדאון. ואז אמרנו, אוקיי, זה לא מספיק טוב, ולא חוויה הכי נהדרת, גיטה בבינה את זה גם כן, ואז אפשר להגדיר אותם כ-YAMLים. ו-YAML, נפתח את זה כאן, ו-YAML פייל קצת מגדיר את זה, את כל הטופס הזה בצורה הרבה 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 יותר structured, כלומר, איך אתה פותח את זה, יש לך טקסט אריה, מהו האטריביוט שלו, מהו הדיפולט ואליו שיש לו, האם חייב אותו כדי לעשות סאבמיט כן או לא, ראינו גם שהיה אפשרויות די נחמדות לעשות, לעשות דרופ דאון, ועד לאפשרות לעשות צ'קבוקס. הדוקומנטציה של זה די חביבה ועוזרת. אם אני אנסה לערוך את הקובץ, אני אלך רגע אפילו אחד טיפה אחורה, אתם רואים שכבר כאן כשאני צופה בקובץ הזה, גיטהאב אומר לי שכאילו this file is valid, אוקיי, אני יכול להשתמש בו. לפעמים אגב זה בעייתי, כי אני יכול נגיד לדפוק את ה-YAML, בסדר, באינדנטציה ולחפור שעה למה זה לא עובד. אז אני יכול לעשות את זה, ועוד משהו שאני יכול לעשות זה כשאני עושה edit לקובץ הזה, כשאני עושה כאן edit לקובץ הזה, אז אני יכול לראות כאן עוד סוג של documentation ממש כזה sideline לתוך הקוד עצמו, ואומר לי מה אני יכול לדחוף לשם, אני יכול לדחוף markdown fields, אני יכול להגיד שהם required, יש לי אפילו דוגמאות, חביב מאוד נחמד, אז מקווה שזה יעזור לכם, זה אגב מאוד נחמד לעשות את זה, במיוחד אם אתם עובדים משהו שנקרא inner source, כלומר, עובדים בחברות, למשל, מעל גיטה, מעל אטלז'יאן, לא משנה מה, אבל עובדים שם למשל אחד, בתוך הצוותים, כן, עובדים אחד עם השני, יש כזה קרוס טים דבלופמנט וכו'. אחד מהדברים הנחמדים הם זה שכאילו צוות פיתוח אחר לצוות שלכם, לא בכך יודע מה הגיידליינס שלכם, איך בדיוק לכתוב commit messages, איך לדווח על דברים. דרך מעולה לבוא ולעזור גם לאנשים אחרים שהם חברים לצוות אפילו חדשים או, או קיימים, אבל תורמים לצוות אחר, להסביר להם באמת מה צריך לעשות. אז מאוד ממליץ על הדבר הזה. ואתם מביאו אותי לעוד משהו, למשל, אם הייתי רוצה ללכת ולתרום כאן, יש כאן בחור שעזר לי להרים את הדבר הזה שנקרא גרי, הבחור הזה, והוא למשל גם עשה כאן כל מיני קומיטים על כל מיני קבצים, ובאיזושהי מידה מסוימת עשה גם ריפקטורינג וכו', והרגשתי שלפעמים כאילו אם מישהו מאחר הבוקר יפתח איזשהו pull request או איזשהו אישו באזור שהוא נגע בו ואני לא כל כך נגעתי בו, אז אולי אני אדע קצת פחות לעזור לו ואולי גרי יהיה הבן אדם שיוכל יותר לעזור לו. אז למשל בוא נלך על קובץ, למשל bin config manager. ברגע שאני פותח את הקובץ הזה כאן, אני רואה מי תרם,
יש כאן את כל הבליים ורוב וכולי וכולי, אני לא אכנס להכל כאן, אבל הנה עוד טיפ קטן לדברים שיש בתוך GitHub. יש את הדבר הזה כאן, שהוא אומר לי מי האונר של הקוד. ואז, שוב פעם, קחו את הדבר הזה, ועכשיו תקחו את זה ותעבירו את זה לעולם של GitHub Enterprise, שאתם עובדים עם עשרות, אולי מאות מפתחים בארגון, מלא repositories, microservices, מה שאתם רוצים, מונו רפוז, לא משנה מה. יש המון קוד שזז, לא בכך מכירים, יודעים למי לתרום, את מי לשאול שאלה. רואים את הקוד הזה, אפשר לעשות blame, אבל זה קצת ללכת שם באוויר. יכול להיות שמישהו תרם אתמול והוא עבר לפרויקט אחר. מצד שני, אפשר לראות מי האונר של הקוד הזה. מי הוגדר כאונר, ממש explicitly, הלכו ואמרו, הצוות הזה, צוות שנקרא, לא יודע, יוניקורן, הוא הצוות שאחראי על, ה, על, ה, על הקובץ הזה, על השינויים שאתה רוצה לעשות פה. איך עושים את זה? באותה ספרייה נחמדה שנקראת .github, יש קובץ שנקרא Code Owners. כל מה שאני צריך לעשות, אני גם רואה שהוא ולידי, כל מה שאני צריך לעשות בגדול זה לדחוף אותו, זאת אומרת, זה קובץ טקסט לכל דבר, לדחוף אותו לרפוזיטורי, לשים בו את כל הפאץ שאני רוצה, כלומר, כוכבית, אם לא שמתי משהו אחר, אז אני אהיה Code Owner, ובאזורים מסוימים שגרי עזר לי, נגיד, בקוד הזה, אולי הוא עושה ריפקטורים מאוד גדול, אולי עשה דברים אחרים, הייתי רוצה שאוטומטית, נגיד, הוא יהיה Code Owner, ובהמשך פול ריקווסטים יודעים גם להציע ולפעמים לשים אותו כ-reviewer default על קבצים, על פול ריקווסטים שנפתחים ונוגעים בזה. בסדר? כן, לא רק, אבל גם, לגמרי. אוקיי, עוד איזה טריק קטן. בוא נדבר קצת על GitHub Projects. אוקיי, שאני אהיה כנה איתכם, אני לא עד הסוף נכנסתי לתוך ה-GitHub Projects האלה, כי הם עדיין קצת מורכבים ולפעמים עבור מיינטיינר יחיד שיש לי למשל בפרויקטים שלי, הם עדיין קצת אוברקיל, אבל מגניבים לגמרי. תכף יש הרגע, נראה שפתחתי גם את הדוקיומנטציה שלהם פתוחה איפשהו, ואפשר לראות כאילו איך הם ממש ממש נראים כמו איזה הג'ירה החדש, אבל גם אם לא, אז אפשר ללכת לפרויקטס כאן. אני פתחתי כבר, למשל יש כאן את הפרויקט הישנים, ויש את בטא שזה החדשים. פתחתי כאן אחד חדש, אני אקרא למשל, Untitled Project, שם איזה דוגמה, ואז אפשר לראות שזה כבר ממש נהיה כמו מערכת ניהול פרויקטים לכל דבר. כמו למשל, אנחנו צריכים כאן שהתוכנית ה-CLI הזאת תדע להוציא דאטה החוצה, אני יכול לשים ממש הסייני על זה, שכאן לא ממש חדשתי שום דבר מהאישו, זה בינתיים זה בסדר. עוד אני יכול להגיד, שמה, יותר נחמד לי להסתכל על זה כאיזשהו קנבן, פשוט יוצר view חדש, וקורא לזה, לא יודע, view 2 או משהו, ואז אני יכול להתחיל לגרות דברים אחורה וקדימה, יכול לנהל backlog של רעיונות. זה כמו שאנשים בעבר היו מנהלים טרלו בצד אחד, ואז את גיטה, ואז עכשיו יכול גיטה בביאה את טרלו לכאן. עוד דברים שאני יכול לעשות כאן, זה איזה שהם custom fields כאלה, כלומר, עכשיו זה כבר מעבר ל-issues, אני רוצה שיהיה לי field, new field, אני יכול להגדיר מה, הוא מסוג text, הוא מסוג number, הוא מסוג date, הוא iteration, כל מיני דברים, ולאט את הדבר הזה הולך וגדל. נראה לי שזה די פוגע, אני מקווה שאני לא כזה מגלה כאן איזה משהו, אבל יש כבר את העולם של workflows. כלומר, אני יכול כבר לבוא, אגב, כל מה שאפשר להניע עם עין, את כל ה-GitHub project הזה בעזרת API, שזה די מדהים, ואפשר להתחיל לבנות כל מיני workflows מעל הדברים האלה, כלומר, עם ה... backlog item עבר מה-to-do, line progress או כל מיני דברים כאלה, אז תפתח אישו אחר, תריץ גיטה פול אקשן שיפתח פול ריקווסטים, שיפתח אישו, די מטורף כאילו כל מה שנעשה כאן מאחורי הקלעים. שווה לעקוב ובכלל לקרוא פשוט את הדוקימנטציה של גיטה, אבל זה די מעולה. כי אנחנו לקראת סיום, אז יש לי איזה כמה דברים קטנים שעשיתי להראות עוד לפני. אני פה נראה מה מהם פתוח לי, אני אראה לכם עוד איזה כמה דברים חביבים. ונחזיר את זה אולי קצת לעולם של ניהול פרויקטים. או ניהול גרסאות. מי עובד עם משהו שנקרא, בצורה שנקראת סמנטיק קומיט? מכירים את זה? יודעים להגיד מה זה? מי שרוצה להגיד מה זה? אוקיי. אז תחשבו שלמשל, אני לירן מפתח כאן את הפרויקט הזה, ואני דוחף קומיטים, והקומיטים בגדול יכולים להיות אופס, גוד לק,
I added tests, כל מיני כאלה, נכון, אין להם באמת משמעות, כאילו, ששום דבר. אני יכול לקרוא אותם ולהבין כנראה מה הייתה כוונת המשורר, אבל אין להם שום משמעות לשום דבר. ואז השאלה שאני שאלתי, אוקיי, אם עכשיו עשיתי merge לקומיט שנקרא, אופס, מה זה? זה גרסה חדשה? זה minor version, זה patch version, זה major version, זה שובר? לא יודע. יש מתודולוגיה שנקראת semantic commits, ובכלל יש את העולם הזה של סמבר, שהוא הטיפה מקדים לזה, כן? semantic versioning. גרסה מורכבת ממייג'ור, מיינור ופאץ', 2.1.3, בסדר? ואני צריך לקדם אותם, אבל השאלה היא מה אני מקדם את מה. למשל, אם עכשיו אני תיקנתי תיקון של סקיוריטי, האם אני צריך לקדם את זה כמיינור, כפאץ' או כמייג'ור ורז'ן? אוקיי, לא בכך מוגדר, צריך להגדיר מה זה. אז העולם הזה של סמנטיק קומיטס אומר, אוקיי, לפי הקומיט קונבנשן שלך, אני יכול לבנות מערכת אוטומציה שתדע לנהל את הפרויקט הזה. אני אראה לכם כבר דוגמה גמורה, כדי לא להיכנס כאן עכשיו להתחיל להכניס קומיטים ולשחרר אותם. אחרת רגע לאחד ה-closed commits כאן, בואו נראה משהו שיצא החוצה. מישהו מכיר את עמרי ברזיק? אתן פה רפרנסים כל ימין ועל שמאל. מישהו מכיר את רן ברזיק? מעולה, עמרי ברזיק זה הבן שלו. עזר לי בפרויקט הזה, תרם לפרויקט, פתח פול ריקווסט ששינה איזה משהו ששבר לנו משהו שנשבר בגרסת NPM 7, בחור מדהים, ממש תורים דוקיומנטציה מלאה על הכל, ענה על הכל וכו', ותסתכלו למשל על הקומיטים שלו, פיקס נקודותיים, פיקס נקודותיים, טסט נקודותיים. יש לזה משמעות עמוקה, וכשאני עושה מרג' בסופו של דבר, אני לוקח, אני עושה, מה שמיר דיבר עליו קודם, אני בעצם עושה סקוואש מרג' על כל הדבר הזה, ומכניס רק קומיט אחד למיין, לטרנק שלי, למיין ברנץ'. בגלל שאני עושה, שאני עובד ככה, יש לי אוטומציה מאחורי הקלעים שנקראת, יש לי בוט כזה שנקרא Semantic Release, אוקיי, זה איזשהו add-on כזה, NPM package, שרץ לי כאן מעל הכל, והגיטהאב אקשן שעכשיו רץ, בדק שכל הדבר הזה עובד כמו שצריך, כל הטסטים רצו, שום דבר לא נכשל, הוא יודע ללכת לשלוח לי גרסה חדשה ל-NPM, על איזה גרסה? רצתי כאן על 2.0 משהו קודם, הוא יודע בגלל שזה פיקס, שזה כנראה צריך להיות כאן ב-.23, ולא major version ולא breaking change. הוא יודע גם ללכת וליצור לי מכל הדבר הזה GitHub release, עם change log וכו'. כל הדבר הזה נעשה כאוטומציה מעל GitHub, בגלל שאנחנו עובדים במתודולוגיה מסוימת. שאלות על זה? תודה. זה הרובוטים עובדים שאנחנו מנסים לישון בלילה, זה עוזר לנו. זהו, יש לי עוד מלא מה להראות לכם, יש לי כאן עוד דברים, אבל זהו, אנחנו נעשה כאן הפסקה ואנחנו נשלים את זה באחרים. תודה. צריך להשאיר משהו לפעם הבאה. זהו, אנחנו נשאיר לפעם הבאה, יש הרבה. וואי, גיטה וקו-פיילוט, זה מדהים. של לירן, באמת מעניינים עם מלא טיפים. שבוע הבא ביום שני, יש לנו את הסשן אונליין עם מאיר, הגיט אבקשן, הוא הולך לחפור על זה יותר עמוק. ועוד שבועיים יש לנו סשן על קוד ספייסס עם פרדריק, גם מקבוצת המוצר של גיטאב. ואחרי זה אנחנו נחזור לכאן בעוד שלושה שבועות, גם לאירוע פיזי עם הרבה פינוקים והמבורגרים וכאלה, גם מדבר לירן ותדבר עוד מישהי לצידו. תודה לכם שנשארתם עד שעה כזאת מאוחרת, ונראה אתכם גם בסשנים הבאים. תודה.